טוב, שלום לכולם. אני עומר, תודה שהצטרפתם אלינו כאן במכללת BPM. אני כאן עם חבריי לפאנל, עודד קובץ', אוהד אלקובי, נוי אלוש ועומר לוז, תודה שהצטרפתם אלינו. הנושא שאנחנו הולכים לדבר עליו היום זה אפיקי פרנסה מודרניים בתעשיית המוזיקה למפיקים מוזיקליים. הסיבה שאנחנו עושים את הפאנל הזה כי באמת מפיק מוזיקלי זה תפקיד בהגדרה מאוד מאוד רחבה, כמו שבטח כל הנוכחים פה בחדר יודעים, ובשנים האחרונות עם ההתפתחות של עידן האינטרנט ופלטפורמות סושיאל מדיה וכל מיני אפיקים כאלה ואחרים, בעצם נוצרו המון הזדמנויות למפיקים מוזיקליים לייצר לעצמם הכנסה רחבה אפילו כחלק מהמקצוע, בדרכים שהן אולי לא בהכרח שגרתיות, שהן קצת שונות למפיקים המוזיקליים בהגדרה היותר קלאסית שלהם. אז הייתי שמח שככה כל אחד מחברי הפאנל יציג את עצמו ויספר קצת על העשייה שלו, שנכיר אתכם קצת, וניכנס לשאלות. נתחיל ממך עודד. היי, אני עודד קובץ', אני מלחין, מעצב סאונד ומפיק למשחקי מחשב. אני עובד עם חברות כמו איליון, LTD, שמייצרות משחקי קאז'ואל, בעיקר במובייל, וזה עיקר התחום שלי. אני עובד איתם כראש המחלקת מוזיקה וסאונד שלהם, ואני גם עובד כפרילנסר עם עוד חברות אחרות. אהלן, אני אוהד אלקובי. אני מפיק מוזיקלי, די-ג'יי, יוצר בתחום דאון טמפו וכל האזור של טכנו-אתני והאוס-אתני. אני גם נגן כלי מיתר, מנגן על כל מיני כלים מהמזרח התיכון ומלמד אותם. הפקתי חבילה לפלטפורמה שנקראת ספלייס, פלטפורמה של סאונד, של סאמפלים ולופים. אהלן, אני נוי אלוש, אני מפיק מוזיקלי ויותר אפילו יזם מוזיקלי ויועץ מוזיקלי, ואני מתעסק בכל התחום הזה של בעיקר בעולמות הפופ, גם יועץ מוזיקלי להופעות בינלאומיות כשהיו לפחות, זה נגמר כרגע, וגם עושה כל מיני יוזמות בעיקר בעולמות הרשת שקשורות למוזיקה, וגם מוזיקאי בעצמי, יוצאתי איפי לא מזמן, גם מפיק, אבל אני קצת כזה קשור לפאנל, לא מפיק במובן המסורתי שלו, אני כזה קצת יותר מתפזר. אהלן, אני עומר לוז, מפיק, מוזיקלי, אמן יוצר, די-ג'יי, מתקלט ויוצר למעלה מעשור. עבדתי עם גם מפיק אמנים, לוקח חלק פעיל על במות ומאחורי הקלעים, עם פרויקטים שונים, קולולוש, באמת, שטובי, סיסטמלי, צ'וק ביט אורקסטרה, יש לי פרויקט שלי תחת השם פיטר ספייסי, שזה פרויקט אודיו-ויז'ואל של מוזיקה אלקטרונית. אני הולך לדבר קצת על החיבור של העולם של מוזיקה ווידאו, סינק, מוזיקה לסרטים, לפרסומות, למשחקי מחשב, מתוך הנקודת מבט של אמן יוצר. טוב, אז נראה לי שנתחיל איתך, עומר, דווקא. אז כמו שבאמת סיפרת לנו כאן, אתה עושה באמת המון מוזיקה בסגנונות שונים ומגוונים, וזה באמת חולש על לא מעט ז'אנרים ואפיקים אפשריים שבאמת המוזיקה שלך יכולה להשתבץ בה. אז איך אתה בעצם מקבל את ההחלטה לגבי לאן לנתב את המוזיקה שאתה יוצר, או האם אתה אפילו יוצר באופן מוכוון לפלטפורמות מסוימות? אוקיי, קודם כל, כשאני יוצר משהו, יש כל מיני שלבים של יצירה, יש שלבים שהם free of concerns, אתה פשוט יוצר מתוך איזשהו דחף או פרץ יצירתי. כשכן יש מישהו בצד השני שמזמין ממך איזשהו דבר, אז אתה כמובן מייעד את זה לדבר שלו. עם השנים, כן בעבר עשיתי מוזיקה לכל מיני דברים ספציפיים, בהזמנה, לפי טיימליין, לפי רפרנסים וכל מיני דברים. עם הזמן, אני יותר מוצא את המקום היצירתי שלי בתוך היצירה, גם כשיש מישהו בצד השני. ובעצם הסיגניצ'ר, או בעצם היצירה שלי, כאילו, היא קיימת בתוך משהו. זאת אומרת, זה משולב. זה גם, כמובן, שאם יש מישהו בצד השני, אז צריך לקחת את זה בחשבון, וזה חלק מה... והיצירה היא אל תוך איזשהו פריימוורק כזה.
אבל גם בעצם אנשים שפונים אליי מחפשים איזשהו משהו, משהו אחר שאני מביא, ושמישהו אחר אולי לא יכול לעשות. ושם באמת נכנס הקטע שבעצם אני מביא את עצמי בתוך היצירה, וזה חלק מהעניין. קצת על מה על החלק האחרון, על העניין של פלטפורמות, אני חושב שמגוון הפלטפורמות שבהן המוזיקה היום יוצאת, בין אם זה ספוטיפיי, ובין אם זה אינסטגרם, ובין אם זה טיק טוק וטוויץ' והמון המון פלטפורמות שאנחנו, שבעצם הקהל רואה אותנו דרכם, אם זה גם הכיוון של השאלה, אז מאוד משפיעות על מה שאנחנו יוצרים. לדוגמה, באינסטגרם אתה יודע שיש לך דקה בעצם שהדבר שלך מוצג. זאת אומרת, אם עכשיו אני אעשה קטע של 8 דקות, או קטע של 15 דקות, או דברים כאלו, לאנשים לא יהיה כל כך, כאילו זה לא הפורמט המתאים. אז זה, אני לא מסתכל על זה ממקום שמגביל את היצירה, אלא כמו להיות מודע לפריימוורק שאליו אני יוצר. וזה נמצא שם כבר משלב היצירה. גם, לא יודע, אני יודע שהרבה אנשים יוצרים לטיק טוק, ומאוד חשוב להם הדרופ וזה. קצת קשה לי שזה באמת מגביל את היצירה, אבל זה משהו שעם הזמן, אני רואה שכשאני יוצר לתוך פלטפורמה מסוימת, אני מתחיל לקבל את הפריימוורק הזה בעצם. זה אולי כזה יותר עוזר לך להתפקס על מגבלות מסוימות או מקומות, מסגרת שאתה רוצה ליצור בה. כן, לגמרי. אחלה. אז יצא לך גם ליצור לפלטפורמה ישראלית, נכון? שנקראת ארטליסט. שהיא בעצם איזה מאגר כזה של מוזיקה לסינק. אני אשמח שתספר קצת עליה וגם על היצירה שלך בתוכה, ואולי גם איך הגעת לעבוד שם. כן, אז ארטליסט פלטפורמה מדהימה לבעצם כל מה שקשור ל... זה בעצם מאגר מוזיקה שמשמש עורכי וידאו. זה כזה בגדול. משתמשים בזה כאילו... בצד של המשתמשים יש מחברות ענקיות וכל מיני גם דברים שבאמת כל מיני סרטונים שמצאתי את המוזיקה שלי כפסקול אליהם מפורש ומשחקי מחשב, לא יודע, פרסומות לכל מיני דברים בכל הקצוות של העולם. דרך גם באמת פרסומות, משחקי מחשב, ולוגרים ויוטיוברים, שזה קהל מאוד מאוד גדול של אנשים שמשתמשים ב... של אנשים שצורכים מוזיקה. קהל גדול גם כשוק פוטנציאלי, כאפיק הכנסה, אפשר לומר, וגם כמישהו שהוא... בעצם המושג סינק, שזה אומר כאילו סינכרוניזיישן, זה סינכרון של מוזיקה עם וידאו. אז בעצם, מעבר לזה שזה איזשהו אפיק הכנסה, וזה איזשהו קהל פוטנציאלי, בעצם המוזיקה שלך, בתור אמן, לוקחת חלק ביצירה משותפת אודיו-ויזואלית. וזה מה שאני בכלל רוצה להרחיב עליו, אם אפשר, או שבהמשך. אז קודם כל, נושא של אודיו-ויזואל זה נושא שמרתק אותי כבר שנים. זה נושא שאני חוקר... בכל מיני צורות, גם מוזיקה למיצגים אודיו-ויזואליים שעשיתי, וגם ביט-טייפ הראשון שלי שיצא על קלטת וידאו, שהוא בעצם אלבום אודיו-ויזואלי. וכל הנושא הזה, שהוא בעצם, קודם כל מהצד של היוצר, מרגיש לי שזה עוד ספקטרום ועוד עומק שהיצירה שלך באה לידי ביטוי, ואתה יכול בעצם... כאילו אנשים, זה לא רק שאנשים רואים את היצירה שלך אם אתה נגיד עושה סרט, וזה לא רק שאנשים שומעים את המוזיקה שלך אם אתה בעצם משחרר מוזיקה, אלא נוצר פה משהו גדול מסכום חלקיו, ובכלל בתור איזשהו פלטה של יצירה זה נורא כיף לעבוד, כאילו גם להיות inspired by video, וגם מהצד של הצופה, ומי שעובר את החוויה, בעצם החוויה היא הרבה יותר גדולה,
מאשר ללחוץ פליי בנגן מסוים, או לראות סרט אילם, לדוגמה. אז באמת, ארטליסט זו פלטפורמה שעושה את החיבורים האלו. בצד אחד יש את האורחי וידאו, בימאים, אנשי ולוגרים, כל מיני. ובצד שני יש מפיקים מוזיקליים, יוצרים. ספציפית, ארטליסט זה מקום שהוא מחולק לשניים. קודם כל, זה פלטפורמה מדהימה ופלטפורמה ישראלית. אז שאוט אאוט לכל החבר'ה בארטליסט שבאמת עושים את הדבר המדהים הזה. זה פלטפורמה שבתור מישהו שיצא לו ליצור לפלטפורמות דומות, לא רוצה להגיד דומות, כי ארטליסט היא כמה רמות מעל, אבל כן, אודיו ג'אנגל, או כל מיני ספריות ורויאלטי פרי, מה שנקרא רויאלטי פרי מיוזיק. אולי בהמשך נדבר קצת על עניין של זכויות וסוגי חוזים ודברים כאלו. אבל באמת זה משהו שהוא ב-level אחר, בסטנדרטים מאוד מאוד גבוהים. זה נורא כיף שזה ישראלי, וזה ממלא גאווה. ואיך אתה מצאת את עצמך בתור מספק מוזיקה לארטליסט בעצם? אז אני עבדתי כטכנאי ואינאוס פרודיוסר במקום שנקרא סליק, אולפן זל. אולפן זל, לג'נדרי, שיצאו ממנו המון המון דברים מדהימים. הייתי שם משהו כמו 6 שנים, ממש טיפסתי בכל המדרגות מעוזר טכנאי, דרך טכנאי, ובסופו של דבר גם כמפיק. אורי וינוקור ו... יובי גרשטיין, הבעלים של האולפן. אורי גם, ככה בשנים האחרונות יצא לי לעבוד לצידו, גם קו-פרודיוסינג את האלבום האחרון של סיסטמלי, ועוד כל מיני פרויקטים מגניבים שעשינו יחד. והוא בעצם, גם האולפן נסגר עכשיו, נכון? זה משהו מצער שקרה. והוא המשיך בעצם לארטליסט. לתפקיד ניהולי של בעצם הוא אחרי שם על מחלקה שלמה של מפיקים שיוצרים מוזיקה עבור הפלטפורמה. עכשיו אני רוצה גם לעצור שנייה ולהגיד שארטליסט עובדים, יש להם 2 מחלקות, אחד זה המחלקה הפנימית, האינטרנל, שבעצם שם יש פרודיוסרים שמייצרים מוזיקה עבור הפלטפורמה, ממש עם איזשהו עבודה מול בעצם מוזיקה מסוימת שצריכים, הפלטפורמה עכשיו צריכה פיוטר בייס, הפלטפורמה עכשיו צריכה אולד סקול פאנק, הפלטפורמה עכשיו צריכה כל מיני דברים, שזאת מחלקה שאני נמצא בה, שגם הפכה ללייבל, בימים האלה הופכת ומתגבש ללייבל בהנהגה של אורי וינוקור, שאוט אאוט. ובעצם גם יש מחלקה חיצונית, אקסטרנל, שהיא בעצם מחלקה שבה אמנים יכולים לתת את המוזיקה שלהם, בעצם לחתום על חוזה עם המוזיקה שלהם, ולהוסיף אותו למאגר, ופה מדובר על מוזיקה קיימת. טוב, אחלה, תודה רבה, עומר. לפני שנמשיך לפאנליסט הבא, אני רק אגיד לחבר'ה שצופים מהבית, שאם יש לכם שאלות כלשהם, לאחד הפאנליסטים או שאלה כללית שתרצו שנתקוף במהלך הדיון היותר גדול שנעשה בהמשך, אתם מוזמנים לרשום אותם עכשיו בתגובות ואנחנו נתייחס אליהם בהמשך בתקווה. נשמח להמשיך לנוי. בסדר גם. אהלן. אז על הנוי. אתה עוסק במניפה מאוד רחבה של דברים במוזיקה, בעיקר בעולם הפופ, ואני כזה הייתי שמח שנתפקס שנייה לטיק טוק, כי זאת פלטפורמה שהיא... היא מאוד צומחת, אפילו אפשר להגיד באגרסיביות כרגע בעולם, ובטח בהקשר של המוזיקה וגם בארץ, כן, ומתחילה להשתלט לאט לאט על הרבה מקומות בתעשייה. אז הייתי שמח שבכל זאת תשפוך אור על הסיטואציה, כי בסוף רובנו מעל גיל 10 כן, כלשהו כן. שכנראה מבין את הפלטפורמה עד הסוף. לא, אז... למרות שבקורונה הצטרפו הרבה מבוגרים לאפליקציה הזאת, מה שגם הפך אותה להרבה יותר רלוונטית למפיקים ולכל מיני הזדמנויות. אני בעצם מכיר את הטיק טוק עוד
בסיבוב הקודם שלה שהייתה נקראת מיוזיקלי, ואז קנתה אותה חברה סינית, שהיא בעצם החברה שמחזיקה בטיקטוק כרגע, ובעצם בשנה האחרונה בערך התחיל הטירוף בארץ סביב הדבר הזה, זאת אומרת, היא כל הזמן צמחה, בארץ הייתה פה כוכבת אחת, שנקראת הנזק, שהייתה כוכבת גם בינלאומית, ולאט לאט זה התחיל לצבור תאוצה בארץ, ממש לא מזמן גם טיקטוק פתחו פה סוג של משרדים, וגם מה שאני הבנתי קצת מהאנשים שמטפלים בזה שם, זה שהמדינה השנייה, אנחנו המדינה השנייה שהפלטפורמה צמחה בה במהירות כזאת אחרי קמבודיה. אני לא יודע אם זה גאווה או לא גאווה וזה. אבל אני באמת לפני שנה, בהתחלה הייתי נורא אנטי עוד מימים של מיוזיקלי, אנשים רוקדים, ואז כאילו התחיל לקרות משהו נורא מעניין בעולם, שהרבה לעיתים שפתאום התחילו להיכנס למצדדים של ספוטיפיי, וחלקם אפילו לבילבורד וזה, בעצם אני בתור אחד שבאמת עוקב באופן יומי ושבועי כחלק מהעבודה שזה דברים חדשים, פתאום ראיתי דברים שאני קולט, רגע, אבל זה לא יצא בשום לייבל, או כאילו מה זה השיר הזה, איך לא נתקלתי בו? ולמה פתאום הוא בשזם העולמי במקום חמישי? ואתה אומר, מאיפה לעזאזל זה מגיע? זה היה באיזה סרט של נטפליקס, זה היה איזה משהו, ואז התחלתי להבין שהדברים מתחילים להגיע משם. באות ילדות שהן נורא חזקות שם, ובחות איזה שיר קצבי, והמציאות לא ריקוד, וזה תופס איזו תאוצה ויראלית משוגעת, ופתאום זה... פתאום זה אולד טאון רוד. לגמרי, אולד טאון רוד זה אחת הדוגמאות הגדולות, של באמת איזה ראפר שהקליט את השיר הזה שבכלל זה מתאים לכל הפאנל פה, זה ראפר שהקליט את השיר הזה בארון של אחותו, ואת הביט הוא לקח מבחור בן 16 הולנדי, שכחתי את השם של האתר, וזה אתר שאתה יכול לקנות ביט ב-30 דולר. והוא קנה ביט ב-30 דולר מבחור בן 16, שסימפל בכלל את 9 Inch Nails, מאיזה אלבום שהוא היה כאילו חופשי, מה שנקרא לשימוש את הליין שם. והוא ניסה בכל דרך להתפרסם, והוא ניסה באינסטגרם, וכל מיני ממים כאלה, ובטוויטר, והוא לא הצליח. ובסוף איזה ילדה לקחה את האולטון רוד, השניות הראשונות, ועשה איזה אתגר שבעצם בהתחלה אתה לבוש רגיל, וכשנכנס לביט של הטראפ, אתה מחופש לקובוי. ואז פתאום הדבר הזה התחיל להתגלגל. ובאמת אולטון רוד הפך לאחד הלעיתים הכי גדולים של העשור הזה, 19 שבועות מקום ראשון בבילבורד. ואז שם היה ברור שטיקטוק הולך על סוג של מהפכה, שהולך לשנות עולם המוזיקה בשנים הקרובות, וזה באמת מה שקורה עכשיו. ואני כשראיתי שזה מתחיל לקרות גם בארץ, אז ישר, קודם כל מהמקום האחר שלי של וואו, זה כאילו, מה אפשר לעשות פה עם התעשייה פה, ואיך אפשר לייצר שירים, וזה הולך שנות פה. אבל גם התחלתי לראות את ההזדמנויות העסקיות. אמרתי, וואלה, אם עכשיו באים חבר'ה שאף אחד לא מכיר אותם, ומצליחים לייצר שם הלעיתים שרצים, ומתחילים להיווצר שם טלנטים, כמו יוטיוברים או כוכבי רשת אחרים, זה אומר שעוד מעט אנשים ירצו גם מוזיקה מקורית. זאת אומרת, אם יש אחת שיש לה 60 מיליון עוקבים שם, והיא לוקחת שירים של ביונסה ושירים של זה וזה, יום אחד יבוא והיא תגיד, וואלה, אני רוצה איזה מישהו שיעשה לי ביט שאני אוכל להמציא איזה ריקוד היפופ שהוא יהיה שלי, כדי שאני אוכל לסחור בו. או הם רוצים שיהיה להם משהו מקורי, לעשות איזה שיר מטומטם כזה של 15 שניות, של דקה. ובאמת עקבתי אחרי זה, ובאיזשהו שלב ראיתי שבאמת הרבה מהטלנטים הישראלים, מהיוטיוב, ואיזה פתאום פותחים טיק טוק, ומתחיל להיווצר שם ממש עניין. וזה לא רק ריקודים, היו כל מיני אתגרים, ופתאום, אתה יודע, פתאום לכניסה של המשמעות של הביט או של הדרופ בזמן נכון, פתאום היה לזה משמעות, כי זה היית צריך להכניס את הכל ב-15 שניות מדויק. ואני ראיתי את זה, נדלקתי ואמרתי, אני תמיד עושה את זה, הוא מחפש מה חדש, ואז אני אומר, אוקיי, איך אפשר לייצר ממנו פרנסה? זה אשכרה מתאים לזה פה. זה כמו שעכשיו באינסטגרם, אתם יודעים, כל הפילטרים, כולם עושים פילטרים, זה יש אנשים שצריכים לעשות מזה מלא כסף, כי וואלה, נוצרה פלטפורמה חינמית שאתה יכול לעלות. ונוצרים טרנדים בעקבות ה... בדיוק, ואותו דבר טיק טוק, ואני אמרתי, חייב לעשות עם זה משהו. ואז אמרתי, אוקיי, אני מצד אחד רוצה לבוא למוזיקאים ישראלים ולהגיד להם, אני אמצא לכם כוכבי רשת שירקדו את השיר שלכם, נמציא איזה אתגר, נמצא את הדרופ הנכון, את השיר הנכון שמתאים לאפליקציה, ונשלם לחבר'ה האלה, והם יעשו איזה אתגר ריקוד, וזה יקדם לכם את השיר הזה. אז זה היה שלב אחד, אוקיי, שהוא לא מהמקום של המפיק היצירתי. ואז במקום השני אמרתי, רגע, יש לי פה טלנטים, עבדתי עם חברה בשם טינק שבעצם מחזיקה טלנטים וכבר עובדת איתם על הפיירול. אמרתי, בוא נשתמש בטלנטים האלה בשביל, בוא נעשה להם קטעים מקוריים. או בוא נבוא לחברות מסחריות שרוצות להיות בטיקטוק ולהגיע לזה. והם לא יכולות להשתמש בשיר של אולטון רוד, בשיר של ביונסה, כי יבואו הנציגים של ביונסה וידברו אותם. מה, אתה משתמש בשיר שבשביל למכור ביסלי או טלפון? אמרתי, בוא אנחנו נייצר להם את השירים המקוריים. ואז התחלנו באמת לייצר דברים כאלה. באנו לחברות מסחריות, אמרנו, תשמעו, יש לנו עכשיו 12 טלנטים גדולים, כל אחד יש לו מעל 100 אלף עוקבים בטיקטוק.
לכל אחד נעשה סאונד ייחודי משלו. אתם תשימו את המוצר שלכם, זה יכול להיות הבגד של ריבוק, זה יכול להיות להחזיק מכשיר טלפון, דבר כזה, ונעשה ביטים מקוריים. והתחלנו לעשות את זה, ועשינו כבר, עשיתי משהו שנקרא אלבומי טיקטוק, עשינו אלבומים של 12 קטעים, כל אחד קטע מקורי עם טלנט אחר, ויש עליו חסות מסחרית. ובמקביל מה שקרה זה שהרבה כוכבי רשת, מדעת עצמם, רצו פתאום שיהיה להם קטע מקורי, אז הם פונים פתאום למפיק ההוא, פונים אליי, תשמע, אני חייב איזה סאונד של זה, אני אשלם לך ככה וככה, אתה אומר להם, בשביל הביט הזה, את הדבר הזה. ואז נוצר ממש תעשייה, כי אתה מייצר להם את הביט, ואז הם צורי כוריאוגרפיה, מישהי שתבנה להם את הריקוד, אם הם לא יודעים. ופתאום נוצרו איזה סוג של הזדמנויות, שבעולם זה גם קורה, יש פשוט חבר'ה, נכון, הם מפיקים מוזיקלים שעושים כל מיני דברים אחרים וזה, אבל פתאום הם גם עושים ביט של 15 שניות לכוכבת הזאת ולדבר הזה, ונוצר שם באמת איזה מקום שבו אתה גם צריך לקחת את הכישורים שלך כמפיק, לא צריך להיות איזה מפיק סופר גדול, אתה יכול גם עם איזה ביט של ספלייס לעשות איזה משהו, אבל אתה צריך באמת להיות נורא חכם ולעשות 15 שניות נכונות, ומה שמדהים בזה, אפרופו לא רק הזדמנויות הכנסה, שאתה יכול לעשות משהו של 15 שניות, ופתאום הוא יגיע לתפוצה משוגעת, ופתאום יגידו לך, יתקשר לך איזה לייבל, ויגיד, בוא, תן לי 2.5 דקות של הדבר הזה, נעשה מזה שיר. זה קרה, היו אשכרה שירים, שיתקו עם 15 שניות, סתם, כי זה היה בטיקטוק, אבל זה תפס. מה הבעיה? בוא נתפור לזה מילים, טה-טה-טה, פזמון יצא, אתה יודע, בילבורד טופ 10, פתאום הדבר הזה מתחיל להכניס מלא כסף, ספוטיפיי. זה משהו שכבר קרה, אתה אומר. כן, כן, זה קורה עכשיו כל הזמן, גם החברות הקליטים משתמשות בשביל לקדם שירים קיימים, אבל גם עם חפשות של טלנטים. יש היום ממש שוק שלם של טלנטים צעירים שלא חתומים בשום מקום, שהם כוכבים בזה ומעלים קטעים מקוריים שלהם לשם, ויש ממש A&R'ים שמחפשים את זה. אז נכון, זה מהמקום של הזמרים, אבל כל אחד מהזמרים הצעירים האלה בטיקטוק, הוא צריך מפיק שיעבוד איתו, הוא צריך מישהו שיעשה לו את הביטים, לפעמים הזמרים עצמם הם אלה שעושים את הביטים. ובאמת נוצר פה עוד איזה אפיק שהוא מדהים בעיניי. הוא גם הורס קצת את המוזיקה, אני מודה, אבל עוד פעם, אנחנו בענייני הפופ, וזה יוצר מלא מלא הזדמנויות לדעתי, להרבה חבר'ה שהם מתחילים, בארצות הברית זה בעיקר מעולמות ההיפ-הופ, באמת חבר'ה שמייצרים ביטים, והם נסים לכל מקום שיכירו אותם, ישמעו אותם זה וזה, הם פשוט לפעמים עובדים כמה כוכבי רשת כאלה הכי זה, והביט שלהם עולה, ומספיק שפתאום המנהל של הראפר הגדול שמע את הביט הזה, והביט הזה עשה איזה עניין, וכבר מקבלים את הטלפון. אז אני אומר לכל מי שמתעסק, ומניח שיש פה הרבה אנשים שרואים אותנו שעושים ביטים באבלטון, ועושים הרבה דברים שהם מפה, לפעמים יש כאלה שמתקשים לגמור טרקים, אבל וואלה, הרבה שולחים לי, אתה יודע, הקטעים כאלה של דקה, אחי, יש לך ביט, יש לך אולי ראפר קשר בינינו, שיעשה משהו, לפעמים אומר להם, אחי, תשמע, יחוד שלי את האלבום הבא עם חברה מסחרית, אני ארצה לקחת ממך את הביט הזה, כי הוא מגניב ונעשה עליו משהו, ואני אומר להם, תחפשו את היוטיוברים האלה, תחפשו את האנשים האלה, לשלוח להם, כי זה היום, זה לא רק מה שנקרא, אוקיי, הכוכבים הגדולים ועובד איתם, מפיק א', מפיק ב'. יש לך כל כך הרבה באמת שכבות. היום יוטיוברים עושים שירים, היום כוכבי טיק טוק עושים שירים, היום חברות מסחריות רוצים שיהיה להם סאונד מיוחד משל עצמם. אז כאילו, יש פה כל כך הרבה מקומות שעוד אפשר לחפור בהם, ואתה יודע, ולייצר לעצמך שם ועניין, ועם הזמן גם פרנסה. מגניב. אני אנשי להמשיך לאוהד. בטח. אהלן. אהלן, אוהד. הייתי שמח שקודם כל, למי שלא מכיר את ספלייס וצופה בנו, הסרטון שעשינו ביחד עדיין לא יצא לאוויר. Okay. שאולי ככה תסביר על ספלייס כפלטפורמה, אולי גם מה שהיא יצרה בעצם בתעשייה, עם כל העניין הזה של סונג סטארטרס ודברים כאלה. בהחלט. אוקיי, אני אדבר על ספלייס, אבל זה בוודאי רלוונטי לכל פלטפורמת, נקרא לזה סאונד בנק, בעולם. יש לא מעט כאלה. נאמר שהמובילות ביותר מכולן הן Splice ו-Loopmasters, אם אפשר להגיד את זה. בעיקרון לSplice יש כמה פנים, יש כמה אפיקים של עבודה שאפשר להשתמש בפלטפורמה הזאת לאנשים שיוצרים מוזיקה. אחד מהם לדוגמה זה שיתוף קבצים, שזה פחות רלוונטי, נאמר... נכון. זה באמת היה עבוד, כאילו עניין של שיתוף קבצים, וזה צד אחד של העניין. עוד צד אחד זה בעצם שימוש בכלי נגינה דיגיטליים, שהם גם מאפשרים את הפלטפורמה הזאת, כחלק מהמנוי באתר. ועוד צד, שזה הצד המרכזי בעצם, הצד שאני לוקח בו חלק במקרה הזה, זה הסאונד בנק. בעצם פלטפורמה לחבילות סמפלים ולופים, ממגוון סגנונות ומגוון ז'אנרים
וסוגים. מה ששונה למעשה בספלייס כפלטפורמה עצמאית משאר הפלטפורמות, זה בעצם הם היו הראשונים שעשו דבר שנקרא דמוקרטיזציה של הסאמפלים, שזה למעשה, נאמר, מה שהיה בעבר, לפני שהם בחרו בדרך הזאת, זה שאם אני הייתי רוצה לדוגמה איזשהו סאמפל ספציפי בתור מפיק, הייתי רוצה לקחת סאמפל ספציפי של איזה דראם רול, אוקיי? לא הייתי יכול לקחת את הדגימה הספציפית שמעניינת אותי, ששמעתי אותה באופן אינדיבידואלי. הייתי צריך להוריד חבילה שלמה של איזה 4 ג'יגה של מתופף שהקליטו אותו יומיים. שלא כל מזה מעניין אותי, אלא מעניין אותי באמת רק משהו מאוד ספציפי. בעצם היית מבזבז המון זמן על סינון של... המון זמן, המון מקום על המחשב. אז הייתה איזושהי דרך מאוד מאוד מסורבלת לעבודה עם סאמפלים, והדרך שספלייס הציעה, דרך חדשה, זה בעצם יכולת חיפוש והורדה אינדיבידואלית של... של סאמפלים ולופים וואן שוטס בצורת סורטינג וחיפוש מאוד ספציפית ומדויקת למה שכל אחד ואחד מחפש. אחרי עקבו כמובן גם פלטפורמות סאונד אחרות כמו לופ מאסטרס וכן וכאלה. יש עוד איזושהי פלטפורמה כזאת שהיא כמו ספלייס אבל היא גם אינטרנטית, אני לא זוכר איך קוראים לה, לא לופ מאסטרס, שזה גם כזה תוכנה שאתה כאילו גם פלאגינים אונליין וגם... נכון, יש אאוטפוט, יש... אאוטפוט, כן. אז זה המקום של ספלייס, נאמר, בתעשייה הזאת. הם מאוד מאוד פופולריים. כולם משתמש, כל מפיק כמעט עצמאי ולא עצמאי משתמש בספלייס, כפלטפורמה ליצירה ועבודה באופן כללי. מהגדולים ביותר, לא יודע, ג'סטין טימברלייק, עד למפיק הביתי. אפשר למצוא את זה אצל כולם. ומה אתה עשית בספלייס או מול ספלייס? אז אני בעצם, נאמר, עוד מעט, כמעט לפני שנה, נכנסתי לאיזושהי הרפתקה ממש ממש מעניינת, שקשורה להפקה של חבילת סאמפלים ולופים, בשיתוף עם ספלייס, שתעלה בפלטפורמה של... שעלתה בפלטפורמה של ספלייס. החבילה הזאת נקראת Midi List Essentials. אני הפקתי אותה ביחד עם גיורא ישראל, שנמצא בארצות הברית. החבילה הזאת מביאה למעשה את ה... מה שאני אוהב לקרוא, ה-A-Team של הנגנים והאומנים מהז'אנר של המוזיקה מהמזרח התיכון והמזרח הקרוב, צפון אפריקה. שמנגנים על הכלים שמאפיינים את האזור הגיאוגרפי שלנו, בסגנונות שמאפיינים את האזור הגיאוגרפי שלנו. חבילה שהיא מאוד מקיפה ומביאה באופן אישי לידי ביטוי את התשוקות האישיות שלי, שהן גם הפקה מוזיקלית, הפקה אלקטרונית, וגם עולם התוכן מהמזרח התיכון. וכבר עלו חבילות בעצם, מהראשון למאי עד היום עלו כבר 4 או 5 חבילות מההקלטות שעשינו. בוודאי, כן. מעניין במובן של הפרנסה, זאת אומרת, איך זה עובד מולם? זאת אומרת, האם אתם, הם משלמים לכם על חבילות שאתם עושים, או שיש לכם איזה סוג של שימוש ספציפי, ואתם לפי זה מקבלים כסף? אוקיי, אז במובן הזה יש כל מיני צורות עבודה מול ספלייס. ברוב המקרים, הרוב המוחלט של המקרים, יש פה מה לפרט, ברוב המוחלט של המקרים מדובר במה שהם קוראים לו buyout, זאת אומרת, הם מביאים מפיקים, משלמים להם כך וכך כסף, תלוי בהסכם, והם קונים להם את החבילה, פשוטו כמשמעו. זה ברוב המקרים. בחלק אחר של המקרים מדובר בשותפות, כלומר אחוזים, עם מימון משותף ולקט... ושימוש גם? אוקיי, אז כן, כמובן, מימון השימושים והכל, זאת אומרת, משותף באחוזים. אז זה לא הכל כאילו רויאלטי פרי וזה? זה לא הכל רויאלטי פרי, יש גם אופציה של דברים שהם רויאלטי בייסט? אוקיי, אז... התשובה היא לא. השותפות היא בהתאם למידת ההורדות
בפלטפורמה. כלומר, אדם משלם מנוי, כמו לצורך העניין לנטפליקס או לשאטרסטוק או whatever, וזה נותן לו 100 קרדיטס בחודש, זאת אומרת 100 סאמפלים פחות או יותר, יש כאלה שעולים יותר, ובהתאם לזה התמחור ובהתאם לזה האחוזים, וזו בעצם השותפות שיש לחלק מהחבילות עם ספלייס. בתוך, יחד עם זה, בנוסף, יש לומר שספלייס עצמה היא גם מפיקה חבילות סאמפלים, אבל היא גם מערכת, היא גם פלטפורמה למפיקים שמייצרים לייבלים שזה כל מהותם. זאת אומרת, הדוגמה הכי טובה לזה זה קשמיר, שהוא גם יוצר עצמאי, אבל הוא גם מערך את החבילות שלו אך ורק בספלייס, והן החבילות הכי פופולריות בפלטפורמה. וזה בעצם לייבל עצמאי, הוא גם לייבל בספלייס שמייצר סאונדים, שיש לו איזשהו הסכם כנראה עם ספלייס, או שהם משלמים לו, או שאיזשהו הסכם אחוזי, ולפי ההורדות, בהתאם להורדות, מקבלים קומנית השלום. בוודאי. יש לך, התמחור הוא יותר טוב אם אתה עושה חבילה שהיא אקסקלוסיבית לספלייס, או שיש לך אופציה גם לתת את החבילה שלך לעוד אתרי סטוק, כמו אודיו ג'אנגל או פונד פייב או דברים כאלה? ספלייס עובדים בשיטה של בלעדיות. אין חבילה בספלייס שתמצא אותה בפלטפורמה אחרת. לא משנה איזה הסכם עובדים. זה כאילו, אז זה השטיח שיושב מתחת לכל. אז רק אקסקלוסיביות, כאילו. כן. אני גם, בהמשך למה שאמרת, גם הסברת את זה מעולה, אני רוצה להגיד שגם באמת בארטליסט, גם באמת זה מתחלק לשני אפיקים, שאחד מהם הוא בעצם מוזיקה אל מול חוזה, שבעצם מפיקים עובדים כפרילנסרים, וזה מה שנקרא in-house producing, זאת אומרת, זה יוצא כאילו בלייבל הפנימי של הארטליסט, וזה בעצם מקבלים שכר שהוא פר פרויקט, והזכויות הן בעצם של הארטליסט, הם קונים את הדבר הזה, זה הסכם שקורה מראש עוד לפני שמתחילים לעבוד, ובאמת יש גם את האפיק השני שהוא האקסטרנל, ושם זה באמת לפי שימושים, ובאמת מודל כלכלי כאילו שמאוד קורה עכשיו, שהרבה פיצחו אותו, שזה באמת העניין של המנוי, אני אומר מהצד של המשתמש, זה גם בדיוק משלמים איזשהו סכום בחודש או בשנה, ויש לך גישה לכל הדברים, שזה בדיוק איך שנטפליקס עובד, שאתה משלם פעם בחודש, ויש לך גישה לכל הסרטים בעולם, בספוטיפיי אתה משלם פעם בחודש, יש לך גישה לכל המוזיקה בעולם. הבינו גם שלאורך זמן זה מודל כלכלי שמחזיק את החברה, במקום שנגיד חברות אחרות, הרבה אנשים קנו איזשהו משהו, ואז פתאום היה להם כבר את המוצר, הם הפסיקו לשלם, וחברות שהיו הכי מבטיחות ועושות דברים מעולים, המודל הכלכלי הזה לא החזיק לאורך זמן. אז גם המקום של המפיק המוזיקלי, וגם המקום של מי שבעצם משתמש בתוכן, זה מאוד דומה. אז בדיוק הסברת את זה, וזה ממש מתחבר ועזר לי להעביר את הנקודה הזאת. אז איך היית ממליץ למפיק היום ששואף לעבוד עם ספלייס או עם מאגר דגימות דומה? מה הצעדים הראשונים שהיית אומר לו לעשות? ואולי איך אתה הגעת לזה? זו שאלה טובה. אני, קודם כל, אני יודע ואומר שאין לי את התשובה המפורטת והמלאה לאיך בדיוק להגיע לספלייס ולהגיע למצב שאתה מפיק להם חבילה או עובד איתם באופן ישיר. אצל כל אחד מהמפיקים או הלייבלים שעובדים בתוך ספלייס, הדרך היא שונה. זה מאוד מאוד תלוי, זה תלוי בהמון דברים. אני יכול רק להעיד על הדרך שלי בהרפתקה הזאת. והדרך שלי היא הגיעה מהמקום של החבילה הספציפית שהפקנו לספלייס. שהחבילה הזאת הביאה איזשהו קול שהיה חסר, הוא ממש היה חסר בנוף הסמפלינג הבינלאומי, בכל מה שקשור ללהביא את הצלילים והקולות של האזור הגיאוגרפי שלנו. אני בתור מפיק עצמאי, מתעסק בתחום, אבל גם
מנגן על הכלים האלה, ובאופן ספציפי הלוד, אז מצאתי את עצמי הרבה מאוד פעמים, נתקל בשוקת שבורה, ולא מוצא את הסאונדים הטובים שחיפשתי כל הזמן, שיתאימו לי גם להפקה המודרנית, אבל גם יביאו את, את הסאונד האותנטי. והרבה מתוך המקום הזה, בעצם היה איזשהו פיצ'ינג לחברה, לספלייס, שזה הגיע כמובן דרך גיורה, שנמצא בארצות הברית ונמצא בקשר עם החברה, וזה היה תהליך שלם, שאני לא אפרט אותו פה, אבל... כן, היה צורך ברור ומובהק באווירה הזאת, בסאונדים האלה, וזה כמובן מתחבר לנו באופן אישי, מעבר ללייצר את החבילה, מעבר ללייצר את ה... למלא את הצורך הטכני הזה, בשבילנו זה גם הייתה איזשהו מסע של שליחות, של להביא את החוויה המוזיקלית הזאת לעולם ולקהל הרחב, שישתמשו יותר בסאונדים האלה, יכירו את עולם התוכן האינסופי הזה שנמצא מתחת לאף שלנו, ספציפית פה בישראל, ותהיה לו גישה נוחה למעשה. וגם כמובן, מעל הכל ולפני הכל, לפרגן המון המון לאומנים ולנגנים המדהימים שלקחו חלק בפרויקט הזה, שהם מאסטרים ענקיים אחד אחד. מגניב, אז החבילה כבר יצאה והיא נמצאת היום בספלייס למי שרוצה... נכון, ויצאו עוד גם. מגניב, מעולה. אני אשמח שנמשיך לעודד. תודה לך, יועד. אז היי עודד. הלן. אז אתה בעצם, אפשר להגיד, משתייך לתעשיית הגיימינג, המשחקי הוידאו, ושזאת התעשייה שכבר הגיעה לסטטוס של התעשייה הכי רווחית בעולם הבידור, וזה באמת חגיגה גדולה ומרגשת. זה משהו שמרגישים גם בארץ, אתה יודע להגיד? קודם כל כן, בוודאי. סתם דוגמה מעניינת על כמה התעשייה הזאת גדולה. אני זוכר ש-GTA 5 יצא, הוא הרוויח בחודש הראשון שלו יותר מכל הסרטים של הארי פוטר ביחד. וואו. משהו כמו, אני כבר לא זוכר את הסכום. סכום אסטרונומי. סכום מגוחך. וזה בחודש הראשון שהוא יצא. אז כן, אז התעשייה מאוד מאוד מתפתחת. פעם גיימינג היה משהו יחסית נישתי. היום אין, כולם גיימרים, אני בטוח שכל אחד פה יש את המשחק שמשחק, ליד אימא שלך ודודה שלך וסבתא שלך, שיושבים ומשחקים בג'ולד או איזשהו בבל שוטר בטלפון. ספציפית בישראל, אני התחלתי ב-2012, משהו כזה, התעשייה הייתה מאוד מאוד קטנה בארץ, וככל שהתחום של המובייל התפתח, בעצם של כל מיני הסמארטפונים וכל העסק הזה התפוצץ מאוד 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 מהר, אז קמו הרבה מאוד חברות של מובייל והרבה מאוד חברות גיימינג. ספציפית בארץ עושים המון casual casino. אז גם אנחנו, המדינה, אנחנו התעשייה הכי גדולה של casual casino בעולם, בישראל. פלייטיקה זה החברה הכי גדולה בעולם בקאז'ואל קזינו, וזה פה. נקנתה על ידי הסינים בסכום מגוחך מאוד של כסף. אז כן, אז התעשייה מאוד מאוד גדלה בשנים האחרונות בארץ. לא הייתי אומר בפרופורציונליות לכמות המוזיקאים שיוצאים, אבל זה תחום שהוא יחסית, יחסית בריא, הייתי רוצה להגיד. וכמה שהתעשייה גדולה, בסוף התעשייה הזאת היא מורכבת גם מהרבה מעצבים, מתכנתים, כן, הוגים, זה... אז מה החלק של המוזיקאים בתוך זה? כמה הוא ניכר? אז קודם כל, זה תעשייה שזה הייטק. אז זה מאוד שונה מהתעשייה המוזיקאית, שהמוזיקאי הוא בדרך כלל בפרונט, ובדרך כלל הפוקוס, והמוזיקה פה זה העיקר. אתה חלק בתוך מערכת מאוד מאוד מתוחכמת, של הרבה מחלקות שעובדים ביחד, שזה גרפיקה וזה אנימציה, המון עם אנימציה דרך אגב, וזה תכנות וזה אימפלמנטציה, וזה חבר'ה של קריאיטיב וחבר'ה של פרודקשן וחבר'ה של מרקטינג שאתה עובד איתם, וזה אז זה המון מהרבה עולמות, אז אתה צריך לדעת הרבה דברים מעבר למוזיקה, ומעבר לאוקיי, אני יכול להלחין, ואוקיי, אני יכול לעצב סאונדים, כדי באמת להשתלב בזה טוב. אתה צריך להכיר את הקרביים של הדברים האלה.
אני מניח שגם לעבוד, אתה מתאר את זה בתור איזה מין תצורה כזאת הייטקית, אני מניח שזה קצת שונה מהמוזיקאי שיושב באולפן שלו ומפיק אמנים. אתה גם, זה, אני מניח שזה גם לא בכך להיות עצמאי, כמו שאולי רוב המפיקים היום. זה תלוי, זה תלוי. אני עובד גם כשכיר וגם כעצמאי. אז בגלל שזה מאוד תלוי בסוג הלקוחות שאתה עובד איתם. לפני כמה שנים, אז זה היה נטו עבודה עצמאית בארץ, כי החברות היו קטנות יחסית ולא היו צריכים הרבה עבודה. אז היה לך רשימה של לקוחות שאתה עובד איתם, ואומר, אוקיי, אנחנו מוצאים איזשהו משחק קטן, אנחנו צריכים מוזיקת רקע ועוד איזה 30 סאונד אפקטים. אתה כמוזיקאי, אתה כמעצב סאונד, וזה חשוב ש... אני אגיד את זה עכשיו, אתה לא רק מוזיקאי, אתה מעצב סאונד. זה טייטל שלם בפני עצמו. גם בתחום של הסאונד דיזיין והפוסט פרודקשן, כאילו... סאונד דיזיין, פוסט פרודקשן לגמרי, זה... אתה לא יכול להיות רק מוזיקאי בגיימינג. אתה לא יכול לעשות רק מוזיקה. אתה חייב לדעת סאונד דיזיין, אתה צריך לדעת את זה טוב, ואתה צריך גם לאהוב את זה. כי זה 80% מהעבודה זה זה. כי במיוחד במובייל, שהעבודת המוזיקלית שלך נגמרת, אחרי שכתבת את המוזיקת רקע ואת המוזיקת מפה, עכשיו יש לך עוד איזה... תפריטים. משחק מובייל קטן, נגיד 50 סאונד אפקטים להלחין. למשהו קטן. משחק גדול, יחסית לטלפון, יעמוד על בערך 200 סאונדים. משהו כזה. ואחר כך יש עניין של בטש, כאילו המשחק הוא לא מפסיק. משחק כאילו אף פעם לא גמור, פשוט משחררים אותו. ואחרי שמשחררים אותו יש לו אפדייטינג, ובגלל שהעולם מובייל זה עולם שהוא כל הזמן אפדייט ואפדייט לאפדייט הבא, המשחקים כל הזמן מקבלים פיצ'רים חדשים וכל מיני שינויים חדשים, והי, החלטנו לעשות עכשיו עולם מקביל שאתה יכול להיכנס אליו, וזה שורה של שלבים אחרים, אנחנו צריכים לזה גם מוזיקה וגם אפקטים חדשים, ויש כל מיני אנימציות חדשות שאתה צריך לעבור איתם, אז אתה צריך לצלם את הכל, או אתה תקבל המון חומרים במחלקת אנימציה, או שלפעמים אתה תצטרך, בהתאם לדדליינים, יכול להיות שתצטרך לעבוד בלי אנימציה, תצטרך לעבוד עם איזשהו ארט. אז זה תחום שהוא מאוד מאוד דינמי, והוא מאוד מיידי. כי העבודה שלך היא, אתה חלק מפייפליין. זאת אומרת, אם אתה לא תסיים עכשיו את העבודה שלך בזמן, אתה תעכב עכשיו את המחלקת, את התכנות, או את המחלקת אימפלמנטציה, או טכניקל ארטיסט. או כל מי שאחר כך צריך לקחת את מה שהכנת, להטמיע אותו בתוך המשחק, ולוודא שזה עובד. זה צריך עוד להגיע ל-QA. אז זה המון דברים בתוך... ועבודה מול דדליין, שנושף לך בעורף. אז דדליין זה קודש, כן. אתה לא רוצה להיות הבן אדם שעכשיו עיכב את הלונץ'. אתה מאוד לא רוצה להיות הבחור הזה. יצא לך? לא, לעולם, לא, דדליין זה קודש. לא, זה לעולם לא יהיה אשמתי. ותגיד, יש הבדלים בין משחקי טלפון למה שנקרא יותר טלוויזיה או קונסולה? כן, כן, זה עולמות שונים. לא, מבחינת הסאונד נגיד, כשאתה יודע שזה ישחקו את זה רק בטלפון, אז אתה יודע... פעם היה... איך אני אקרא את זה כזה? לדם? לא. סטיגמה. על משחקי טלפון שלא שומעים טלפון עם סאונד. זה לא נכון. זה לא נכון, במיוחד היום, ככל שמכשירים נהיים יותר טובים, אוזניות זה משהו שאנשים אוהבים, וכשבודקים engagement, כאילו כמה המשתמש שלך הוא כרגע engaged בעברית. בתוך המשחק, כאילו כמה הוא עכשיו כאילו, שקוע בתוך המשחק שלך, ברגע שהוא משתמש בסאונד הוא הרבה יותר שקוע. אז מאוד מאוד חשוב דווקא לקבל... חוויה אימרסיבית כזאת. כן, חוויה אימרסיבית ומתגמלת. אני עכשיו שיחקתי 1,000 שלבים באיזה משחק טאפ-טו כזה של לשלב צבעים, ואני קיבלתי עכשיו איזושהי מתנה שנותנת לי איזה מלא בונוסים, אני רוצה לשמוע טעם טררם, טררם, אני רוצה לשמוע משהו כיפי, אני צריך לקבל איזושהי חוויה חיובית. יש המון פסיכולוגיה מאחורי הדברים האלה,
שאחר כך החבר'ה מהמחלקת כלכלה באים ואומרים לך, היי, זה עובד לנו יותר, זה עובד לנו פחות, זה מה שעושה לנו כסף. ה-BI דווקא. ה-UX זה user interface או user experience, כן. זה user experience. זה יותר קשור, זה גם חלק מזה, אבל ספציפית מה שאני אמרתי, יותר קשור כאילו למחלוקות מרקטינג או מחלקת כלכלה שיש להם SDKs שבודקים בתוך האפליקציה מה עושה כסף, מה לא עושה כסף, אפשר לשפר, אפשר לא אפשר לשפר. וכשאתה עובד עם חברה שהיא נותנת לך את התמיכה הזאת, היא נותנת לך את, את הפידבק הזה, אז אתה יכול... כן, כן, אתה אומר, אוקיי, סבבה, עשיתי עכשיו טרק, שאנשים מחבלים לי את המוזיקה יותר מדי, אז אוקיי, אז זה אגרסיבי מדי, זה יותר, זה לא מתאים, מחבלים לי את זה, בואו ניקח את זה אחורה, בואו ננמיך את זה טיפה, בואו נעשה איזשהו רנדום אפקט, שהמוזיקה תתחלף כל כמה זמן, והיוזר, האם אני יכול להגדיל את הסשן טיים של כמה זמן היוזר משחק באפליקציה שלי? באיזה שלב המוזיקה מתחילה לחזור לאיזה לופ? כי אתה יודע, יש אלף שלבים ו... זה מאוד תלוי ברמת ההפקה שאתה עובד עליה. אז זה תלוי באמת במשחק עצמו. נגיד, יש חברה שעבדתי איתם, שהמשחקים הם משחקים חינוכיים, והסשן טיים הוא מאוד ארוך. וגם משחקים את זה הרבה פעמים בכיתות עם עוד אנשים. אז אתה לא יכול לשים לופ מוזיקלי. אין לך לופ, אתה לא יכול לעשות לופ. אבל אתה רוצה שיהיה לך מוזיקה. אתה רוצה שיהיה לך הרגשה של מוזיקה. אבל אם מישהו עכשיו, מישהו משחק שתי דקות, מישהו משחק שעתיים, לא יודע, משאיר בדיוק. את זה פתוח וזה רץ, כאילו זה... בדיוק. מקורה. אז מה אתה עושה? אז מה שאנחנו עשינו, ביססנו את המוזיקה שלנו על קיואים. זאת אומרת שברגעים מסוימים יהיה לך מוזיקה, וזה יהיה משולב לתוך הסאונד אפקס, וזה גם ידבר אחד עם השני. זאת אומרת שפתחת את המשחק, יהיה לך איזשהו ליין ויהיה לך איזשהו מוזיקה, ובקטעים העבר שעברת משלב לשלב, יהיה לך איזשהו קטע מוזיקלי קצר, וזה לא יהיה לופ, זה לא מבוסס לופים, זה יהיה מבוסס נקודות מסוימות במשחק. מגניב, אז איך היית ממליץ למישהו שהוא מחוץ לתעשייה הזאת, נגיד כרגע, להתחיל להשתלב בה, וגם בין אם כשכיר, כעצמאי, למה כדאי לכוון בתור התחלה? אוקיי, אני מנסה לחשוב איך אני התחלתי. אני סיימתי ללמוד ב-2012, משהו כזה, ואני התחלתי כשהתעשייה באמת הייתה מאוד מאוד קטנה, וזה היה אני, אלון קמפלנד ועוד כמה. כמה ניסיון היה לך בשלב הזה? אפס. ואני התחלתי עם סטודנטים ועם חבר'ה שגם רוצו להתחיל לייצר משחקים. יש המון חבר'ה שגם בדיוק סיימו לימודי אנימציה או לימודי תכנות, ויש להם משחקים שהם רוצים לעשות. אחד הפרויקטים הראשונים שעשיתי, המשחק שנקרא פונץ' ג'ו, שזה סמוראי מקסיקני שאוסף מטבעות והורג מפלצות. עשיתי לזה את המוזיקה הכי מגניבה בעולם. זה היה מין שילוב של מוזיקה, של כלים יפנים על בסיס מוזיקה ספרדית. אז כאילו, זה גיטרה קלאסית וחליל יפני עם תופים יפניים. גר יצירתי, לא לספק. כן, זה מאוד מאוד חשוב לדעת לעבוד עם הצוות. אז הם באמת רצו לקבל את הווייב הזה. אז זה היה אחד המשחקים הראשונים שעשיתי, וזה לא יצא ממנו הרבה. אבל זה היה איזשהו שיתוף פעולה שאנחנו עשינו, ובניתי לעצמי תיק עבודות, ובניתי לעצמי מערכת קשרים, שכשבסוף היה איזשהו סטארט-אפ, הסטארט-אפ הראשון שאני עבדת בו, פרויקט שנקרא איידולס, שלצערי נפל, אבל זה היה הפרויקט הראשון שבאמת, כאילו, הייתי פול-און, 180 שעות בחודש עבדתי עליו, שעשיתי, וזה היה בזכות התיק עבודות שהרווחתי מאקתונים או פרויקטים, פרויקט סיום של מכללות וכאלה שאתה משתלב כהמוזיקאי שעבד עם הצוות, שזה המוזיקאי, וחשוב שוב, המעצב סאונד גם, כי זה אתה עושה את כל התפקידים באספקט הזה. One-stop shop. כן, לגמרי one-stop shop. בעיקר כשמדברים במובייל ובעיקר בארץ,
כי זה מאוד מאוד קטן ואינטימי. בחברות יותר גדולות, כל הטריפל איי, דברים כמו רוקסטאר או אקטיביז'ן או חברות ענק של משחקים, אז זה כבר אלפי אנשים וזה כבר עבודה שכירה לגמרי, שאתה אתה יכול לעבוד, להתחיל שם כאיזשהו מעצב שאונד, או להתחיל אפילו כ-QA, אפילו לא במחלקת סאונד עצמה, ולנסות להתקדם בתוך החברה בדרך הזאת. ואיך אתה רואה את עצמך מגיע מלכתחילה למקום הזה של לעבוד מול החברה? אתה כאילו, יש לך תיק עבודות, זה קשרים יותר? תיק עבודות זה ה-bread and butter שלך. אתה חייב שיהיה לך תיק עבודות מלוטש, עכשווי, טוב, ואתה צריך לדעת לקטת רגליים, אתה צריך לדעת לדחוף את עצמך וללכת לכנסים ולהכיר את האנשים. אני חושב שעד שקיבלתי את העבודה הרצינית הראשונה שלי, לקח לי משהו כמו 3.5 שנים של להרוויח מעט, ובעצם, ולעבור מסטודנטים, וזה עשיתי בזמנו בתקופה הזאת כדי להרוויח כסף. עבדתי כמקליט שטח, הייתי עושה הקלטות שטח, אני לא עושה את זה היום, לא אוהב את זה בכלל. אבל דרך זה עבדתי גם במאים אז, שזה תחום שהוא דומה בעשייה שלו. אבל באמת שכששמתי את הפוקוס שלי בעיקר על משחקים, אז באמת התקדמתי יותר בתחום הזה. אז עשית בעצם המון עבודות קטנות יותר, אפשר להגיד? המון עבודות קטנות כאלה, כן. ויצרת איזה אקוסיסטם של אנשים שהפכו להזדמנויות עם הזמן. כן, כן. אני חושב שלי שנפגוש את זה עוד הרבה במהלך הפאנל הקרוב. בעיקר פשוט לעבוד כמה שיותר, ולא להפסיק לחפש. מגניב. ומה עם חולה, אגב, בהקשר של מוזיקה לגיימינג? זה משהו שהיית ממליץ למישהו מהארץ? כן, כן, בוודאי. חשוב לציין, התעשייה בארץ גדלה, אבל היא קטנה עדיין. ואני עובד בחברה יחסית גדולה של 120 איש, 130 איש, משהו כזה. אנחנו עושים המון משחקים והמון טייטלים. ואני כשהתחלתי לעבוד שם, היא הייתה חברה מאוד מאוד קטנה. עם כמה שהיא גדלה, אני עדיין הבן אדם היחיד שעובד שם. אני מבקש עדיין עזרה לפעמים, ויש לי לפעמים שאני צריך תגבורים, אבל בן אדם אחד יכול לתפוס המון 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 עבודה. אז חשוב להבין את זה. מה שקרה בזמן האחרון אבל, שאולי אני כאילו מקדים קצת, אבל בגלל קורונה, אז החברות הייטק זה החברות הראשונות שאמרו, היי, אנחנו יכולים לשלוח את החבר'ה שלנו של ה-IT, ללכת להקים עמדות עבודה לכולם בבית, והמשרדים עומדים ריקים. אני חודשים עבדתי במשרד ריק. האולפן שלי זה הדבר היחיד שנשאר שם במשרדים. כל השאר נמצאים בבתים שלהם. וכשכל הישיבות הם בזום, ושכל המחלקות עובדים אונליין, אתה יכול לעבוד בארץ, אתה יכול לעבוד בגרמניה, אתה יכול לעבוד בארצות הברית, אתה יכול לעבוד איפה שאתה רוצה. ובגלל שכולם עובדים מהבית עכשיו, הסטיגמה של לא, אנחנו צריכים שהבן אדם יהיה פה כדי שנוכל לקפוץ עליו במקרה ולהפריע לו בזמן שעובד, זה קצת עבר. כי כשכולם עובדים אונליין, גם אתה יכול. והארץ זה לא, זה לא מגבלה כבר. אוקיי, מגניב. יש לי כמה דברים, קודם כל בקשר לייצר הזדמנויות ולנצל הזדמנויות, בקשר למה שאמרת. גם באמת, אני זוכר שלפני 6 שנים, משהו כזה, שבאמת נכנסתי לעולם של מוזיקה למדיה, אז גם משהו שעלינו על איזה משהו, אני ועוד שותף שהיינו עושים, שבאמת יצרנו קשרים עם אנשים שהם סטודנטים לאנימציה, ממנשר ומכל מיני כאלו, ובעצם יזמנו שיתופי פעולה עם אנשים שאנחנו יודעים שהם כרגע לא בימים גדולים שלא יקבלו אותנו, או לא, אין לנו שם מספיק בשביל לעבוד איתם. וגם אותם אנשים, אחרי כמה שנים, באמת נהיים בימים גדולים, וכבר יש לך איזשהו קשר איתם. וככה אתה בעצם גם יוצר לעצמך הזדמנויות נורא מגניבות, גם יוצר לעצמך תיק עבודות. אז זה באמת בעניין של יצירת הזדמנויות.
ומהצד השני, ניצול הזדמנויות, זה גם מה שאני רוצה לדבר עליו בהקשר הזה, שבאמת, אחר כך גם קורים כל מיני דברים שעשית, ולדוגמה, באמת, אנשים ממנשר או מכל מיני מקומות שעבדנו איתם, אחר כך התפתחו, ופתאום עשינו סרט, מוזיקה לסרט שהוצג בסינמטק, עם פרמיירה מכובדת, ומוני מושונוב כזה ככב, וכל מיני אנשים שפתאום הם נהיים חלק מהתעשייה בתחומם. אז הקשרים האלה כבר גדלים, וברגע שהדברים האלה גם קורים, אז נוצרות הזדמנויות. עכשיו, ההזדמנויות האלה מתחלקות לכמה דברים. עוד איזה משהו מגניב שלאחרונה קרה לי, זה שחברת HBO בספרד פנתה אליי בעצם לקחת מוזיקה שלי לסדרה שלהם. מגניב ממש. כן, וזה סיפור בפני עצמו, סיפור שלם, אבל ברגע שהדבר הזה קרה, ובאמת המוזיקה לקחה חלק בסדרה, פתאום ראיתי בספוטיפיי שלי, שהטרק הספציפי שלקחו, הצפיות שלו עלו, כן. השזמים שלו עלו, וספציפית גם כאילו מספרד. וגם ראיתי פלייליסטים פתאום של HBO, שאני מופיע בהם, וזה העלה לי הרבה את הטראפיק. ואתה הכנת את הטרק הזה, אתה הכנת אותו נטו בשביל עצמך, כאילו בשביל ספוטיפיי, דברים כאלה? לגמרי, זה טרק שלי שכבר שוחרר לפני כמה שנים. זה לא משהו שעשיתי עבור, בהזמנה עבור הסדרה, אלא אהבו את הדבר הזה, ובעצם מה שנקרא סינק באמת. ופה נוצרה איזושהי, וראיתי שבעצם נוצרת איזושהי הזדמנות, וזה קורה כל הזמן עם כל מיני אנשים שמגיעים למוזיקה שלי, שזה מוזיקה שאני מתקלט, זה מוזיקה אלקטרונית, זה מוזיקה שאני מופיע איתה, מוזיקה מהדיסקוגרפיה שלי, הם מגיעים אליי בגלל שעכשיו גם היה Unbox Therapy, בלוגר ענק שפותח קופסאות, אחד הקופסאות הוא פותח רמקול בלוטוס, וניגן איזה משהו שלי, וישר השזמים עלו, ובעצם, אז כאילו גם יש את העניין של ליצור הזדמנויות, ולדעת עם מי לשתף פעולה ולשלוח את הדברים, וגם באמת ברגע שיש כל מיני דברים, אז יש המון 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 דברים שפתאום קורים, ואתה צריך לדעת לשים לב אליהם, ואם אתה מודע אליהם, אתה גם יכול לנצל אותם, זה יכול להיות גם סוג של קלף יחץ מסוים, שאתה יכול להציג עכשיו לחברה, מוזיקה שלי הייתה בסדרה ב-HBO, או שחברת פורש לקחה מוזיקה שלי לפרסומת שלה, וגם מבחינת האנגייג'מנט וגם מבחינת האנשים שבאים אליך, יש פה הזדמנויות ענקיות. אני חושב ששווה להגיד, כאילו, אני מניח שהם יודעים איזה מי שצופה בנו, אבל תמיד צריך שווה להגיד שאנחנו חיים בעידן כזה, שבאמת הכל פרוס בפניך. אתה עושה מוזיקה, תעלה ליוטיוב עם איזה זה, מישהו ייחשף לזה. אתה לא יכול לדעת מאיפה זה יבוא. בדיוק. אז כמובן, יש את העולם הישן, כמו שאמרת, ללכת לכנסים, אז זה בעצם המינגלינג. אתה צריך כאילו כל הזמן ללכת ולהסתובב וזה. ויש את מה שאתה אמרת, זה מעולם ה-EDM, יש את הקטע הזה של הקולאברו, כאילו בוא נשתף פעולה, אתה בא לאנשים שהם בלבל שלך, או אנשים, או לפעמים אתה קצת מעז וכותב למישהו באינסטגרם וזה, ואומר לו בוא נעשה משהו, ויש לך גם באמת את הפקטור הזה שאתה אין לך מושג מאיפה יכול לבוא ההכנסה הבאה שלך או הדבר הביג הזה, ואתה כל הזמן, אני חושב שמה שחשוב פה בסופו של דבר, זה כל הזמן לייצר דברים, זה כל הזמן לייצר, בטח אם אתה עושה מוזיקה, זה כל הזמן לייצר מוזיקה, אבל גם כל פעם לעקוב מה קורה בעולם, כמו אתה רואה שהטיק טוק מתגבר, תחשוב איך אתה כמוזיקאי, מה אתה יכול לתרום לזה או מה אתה יכול לקחת מזה. אתה רואה שעכשיו עולם הטלוויזיה, נטפליקס, HBO, דיסני, כולם מחפשים סינקים, מחפשים שירים. זה, תחשוב איך אתה מייצר לך איזה בנק, ואחרי זה הולכת לחברה שמייצגת סינקים, ומבקש שייצגו אותה. כל הזמן אני אומר לחפש את האופציות האלה, ובלי שאתה שם לב, זה פותח לך גם את הפרנסה. כי מספיק פגעת פעם אחת, אגב, HBO או משהו כזה, פתאום הטלפונים לא יפסיקו להגיע, וזה אני חושב שכולנו אומרים את זה בניסיון, כן. אני ככה 10 שנים חי ככה, זה הקריירה שלי. אני יכול להגיד לך שבתחום שלי, אז גם אם אתה עובד כפרילנסר, גם אם אתה עובד כשכיר, אתה יכול למצוא את עצמך אחרי הרבה זמן שבאמת עשית את עבודת רגליים ועשית את העבודה השוטפת, יהיה לך לקוחות קבועים שבמשך הרבה זמן ייתנו לך פרנסה קבועה במשך הרבה זמן. יש לי לקוח שאני עובד איתו כפרילנס, כבר 4 שנים אני עובד איתו, והוא באופן קבוע מספק לי כמות מסוימת שאני יכול להסתמך עליה בחודש, כי זה חברות ענקיות, וזה חברות גדולות
כל הזמן מייצרות חומרים חדשים ודברים חדשים. אני תמיד בגישה של, זה תמיד טוב שיש לך לקוחות ובדברים שהתרגלת לעשות או שזה המומחיות שלך, אבל מה שאני אומר ואיך שאני מסתכל על דברים, תמיד תחשוב, אני אתן לכם דוגמה, נגיד מאצלי בשנת 2000 ו... לא יודע מה, זה היה 2010, רק נכנס יוטיוב. היה לי איזה שיר שנורא הצליח בארץ, עוד אפילו בפליקס, עוד לפני שהיה יוטיוב. אני הייתי בין הראשונים שהבין מה הכוח של האינטרנט בארץ וזה. ואז התחלתי לעשות דברים באינטרנט, משפים וזה, דברים שהיו קיימים, אבל פתאום זה בא עם וידאו, ופתאום היה לי איך לשגר את זה. ואז עשיתי את זה, ואחד הצליח והגיע לרמה שפתאום דיברו על זה בארץ, הוא נהיה ויראלי. פתאום, זה היה, אני זוכר, שבוע כזה, שלא היה משרד פרסום בארץ שלא התקשר אליי, תשמע, נורא אהבנו מה שעשית, איך זה, אנחנו חושבים איך זה יכול לעבוד לנו עם, עם המוצר שלנו הבא. וזה היה שכרה ככה, פתאום שנתיים, לפני שנכנסו כל האחרים, אני כמעט היחיד שעשיתי דברים לאינטרנט וויראלים ורמיקסים ושטויות כאלה וזה. אז אני אומר, זה כל פעם לחפש את המקום הזה, איך אתה יכול להביא את הדבר הזה ש... שאחרים עדיין לא עושים. אתה לא חייב להיות הכי טוב בו. זה דבר חדש, כאילו. כן, אם אתה תהיה זה ש... שעלית על זה בזמן, או שתעשה את, את החיבור הנכון, אתה באמת יכול ליצור לעצמך. ועוד פעם, אני חושב שאנחנו גם בעידן כזה, שזה, אתה צריך להתפרס. כאילו, בטח עכשיו נגיד גם בקורונה, אני כאילו, כמו שאמרתי קודם, יועד של הופעות מוזיקה בינלאומי, אוקיי, הלך לי התחום הזה עכשיו לשנה, שנתיים, אוקיי, אם לא הייתי מתפרס, אז הייתי עכשיו יושב, אוקיי, אין לי פרנסה. אבל בגלל שעשיתי גם את הטיקטוק, וגם את זה, וגם רמיקסים, וגם פה, וגם שם, וכל פעם, גם אם אני לא זה שמוביל את התחום הזה, גם אם אני לא הכי טוב בזה, אבל כל פעם מצאתי את הנקודות האלה, אז זה סופר חשוב למי שרוצה להיכנס לתחום הזה ולעבוד בו, כי אין מה לעשות, בכל אחד מהתחומים לא תמיד יש פרנסה 100%, כל הזמן גם בתקופות רגילות. אז אני פשוט אומר לכולם, כל מי שזה, תמיד תחפש איפה אתה יכול. אני קורא לזה שיטת תטמעת הווירוס. אתה מגיע למקום פה, מטמיע את הזה שלך משאיר אותו, מגיע פה. עכשיו נוצר איזה מצב שאחרי שאתה יוצר רשם וזה וזה, שהטמעת פה והטמעת פה, ואז אתה מתחיל לעשות חיבורים, אתה מתחיל איזה שרשרת כזאת, שזה עובד עם זה וזה עובד עם זה וזה עובד עם זה, וזה סופר סופר חשוב היום. גם פרנסתית, גם מבחינת הקשרים, וגם לי, שזה כבר, אני כבר במקום כזה של איך לעזור ל, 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 לא רוצה להגיד הדור הבא, כי נשמע זקן, אבל איך כאילו גם לעזור לאחרים. אני תמיד במקום כזה של, יש דברים סמים שאני יודע שאני מוגבל בידע שלי לעשות אותם, אבל בגלל שאני מכיר את תומר ואני מכיר את ההוא וזה, אחי, תשמע, יש לי פרויקט פה מסחרי, אני תוכל לעשות את הביט הזה כאן. הבימה יהוא, אז זה פה, זה שיטה שהיא מאוד מאוד טובה, בטח אם אתה נמצא במקומות כמו BPM, יש לך חברים ש, שעובדים איתך וכולם מתעסקים במוזיקה, תמיד תחשוב איך אתה יוצר לעצמך את הקרו הזה, שגם אתם לא עובדים ביחד, תמיד, כל פעם אפשר כזה למצוא את, את, את האנשים שיעזרו לך כל הזמן לגדול ולמצוא את ההזדמנויות האלה. זהו, דיברתי מספיק. אני חושב שבקשר, זאת אומרת, לחבר את כל הדברים שנאמרו פה, זה כאילו, יש איזה משהו שחשוב לי מאוד להגיד אותו, שזה... הרי בעידן שאנחנו חיים בו היום מבחינה תעסוקתית, אף אחד הרי לא באמת ממציא את הגלגל. מאז המצאת הגלגל, אף אחד לא ממציא את הגלגל. מכירים את זה כבר. אולי חוץ מקוטימן, שזה... שבזמן... יכול לא... להיות, הכל... ואם תשאל אותו, יש מצב שהוא יגיד לך אחרת. אבל בכל מה שקשור לנושא הזה, אם כל אחד באמת רוצה שיהיה לו איזושהי דריסת רגל בתחום עיסוק מוזיקלי, שבימינו הוא מאוד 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 רחב, בכל הפלטפורמות שאנחנו נוגעים בהן, תחפשו אנשים שעשו את זה. תחפשו אנשים ש... שהגיעו, ששמו את הרגל שלהם בתעשייה המסוימת, ודברו איתם. תשלחו להם דברים שלכם, תתעניינו, ובמובן הזה זה עובד ממש כמו ביצירה הקלאסית של מוזיקה מקורית. אם אני הייתי רוצה שקטע שלי, לדוגמה, יצא בלייבל מסוים, אז... כדי לבדוק אם הוא מתאים או טוב או עומד באיזשהו סטנדרט או שאני באמת קולע למה שהייתי מבקש, אז הייתי מנסה לשלוח אותו לאדם שכבר הוציא קטע בלייבל הזה ושואל אותו מה, מה הוא חושב. אז אותו דבר גם בכל הפלטפורמות האחרות שאנחנו שואפים להתעסק בהן. אם הייתי רוצה להיכנס לתחום של מוזיקה לגיימינג, אז הייתי פונה אליך ושואל אותך מה דעתך, או ארטליסט, או טיק טוק, או כל אחד מהפלטפורמות האלה. חפשו אנשים ש, שכבר, שעשו את זה, שיש להם דריסת רגל, תשאלו אותנו את דעתם, תשלחו להם דוגמאות. זאת אחלה דפיקה באחלה דלת, כאילו, אסור לשכוח את זה.
אני רק כדי לחזק את הנקודה שאמרת, היו לי כמה וכמה פעמים שפנו אליי חבר'ה, שאני לא מכיר אותם. היי, השגתי את הטלפון שלך מחבר של חבר שאמר שאתה עובד וזה, או היי, אני חזרתי לארץ אחרי הרבה זמן, אני רוצה לדעת, אני רוצה להיכנס לתחום. אני בכיף, אני לוקח את הזמן, שיחת טלפון של שעה, שעתיים, פעם אחת ישבתי אפילו עם איזשהו בחור לקפה. זה משהו, לא צריך להתבייש, זה משהו שאני שמח, אני יודע שאני שמח להגיד אותו, ואני בטוח שכל אדם מקצועי שמכבד את המקצוע שלו, ישמח לבוא ולתת את החוות דעת שלו. אני יכול להגיד, כשמדברים איתי חבר'ה ואומרים לי, היי, אני רוצה להיכנס לתחום הזה, אז אני אומר להם את הדברים הקשים, שבארץ זה קשה, והתחום הוא מאוד saturated, והוא מאוד עמוס, ואני נותן את ההמלצות שלי ואת הכל. ואם עכשיו הייתי רוצה להיכנס עכשיו לכל התחום הזה של סטוק מיוזיק וספאס ואת כל הדברים האלה, הייתי מדבר עם עומר ושואל אותו, יש אנשי קשר שאולי הוא יכול לדבר איתם, יכול להגיד לי מה צריך לעשות ואיזה סוג חומרים אתה צריך להכין, מה לצמפות, איך לתמחר, שזה אחד מהדברים, אני חושב שהכי חסרים למוזיקאים חדשים. זה חוסר יכולת תמחור מוחלטת. אני חושב אבל ששווה להגיד, אנחנו אולי אנשים נחמדים, ובאמת כשפונים לפחות אישית, אני מניח גם מה שאתה אמרת שגה, אנחנו כן מנסה לעזור אם הבן אדם באמת לא יושב ורוצה לדעת הכל, כאילו זה, אבל אני אומר, יש ספלייס וזה נכון, ודברים כמו גיימינג, כשאני, אם הייתי זה, הייתי חייב לשאול מישהו כמוך בשביל להבין או לקרוא מאמרים. אבל כשיש פלטפורם כמו טיק טוק, או לא משנה, או אינסטגרם, או פילד... כשאין את מי לשאול. לא, אני אומר, לפעמים פשוט, יש לך, אתה יכול לפתוח חשבון, תעשה ניסיונות, תכתוב לה, אני סתם נגן מהטיק טוק, אתה עושה עכשיו ביטים, למדת ב-BPM, יש לך 20 ביטים, פנה לאיזה כוריאוגרפית, או לאיזה ילדה שרוקדת ויש לה 50 אלף עוקבים. תגיד לה, וואלה, יש לי פה איזה 5 קטעים, רוצה לבנות על זה ריקוד, לא עלה לך כסף, בוא נעשה איזה דבר כזה. וואלה, היא תעשה לך את הריקוד, תעלה את זה בעמוד שלך. היא תאהב את זה, היא תעלה בעמוד שלה. זה בדיוק מסוג הדברים האלה שאפילו לפני השלב הזה של לישון, פשוט תתקדם, זרוק, תעשה. יש לך כל האפליקציות האלה והאתרים נותנים לך את האופציה לעשות את זה, את הגוף משדר, ועוד פעם, הוא ייקח הזמן להצליח, ייקח הזמן עד שהדבר הזה יהיה ויראלי או הדבר הזה יתפוס, אבל יש לך פה באמת את כל האפשרויות ישר, אתה יודע, לזרוק את עצמך למים, כן. או לפני ששאלת את המציא כן, לך לספוט. אתה יודע מה? אני אסכים איתך פה שאחד מהדברים שאני רואה שקורים למוזיקאים צעירים, זה שהם לא עושים. הם מפחדים לעשות, הם מפחדים לשחרר, הם מייצרים למגירה, הם אומרים, רגע, פה וזה. מה יקרה, תיקשל? אז מה? סע קדימה, תעשה. מקסימום לא יצליח, תעשה את זה שוב. לך, תעבוד. אני מסכים איתך לגמרי, אלא באמת אם אתה עושה משהו סופר אומנותי וזה כאילו זה, אבל יש הרבה דברים, בטח בעולם שאנחנו נמצאים בו, שאתה כאילו פשוט... כן, יש כל כך הרבה פלטפורמות, כאילו אנחנו מייצגים פה איזה כמה דברים, כי אנחנו באמת מגיעים מהמקום הזה, אבל גם אני יכול להגיד מניסיון אישי וגם בכללי, כאילו סתם name dropping, יש את Sound Better, שזה גם משהו שאיזו תקופה עבדתי איתו, שזה פלטפורמה שבעצם... מפיקים, בעצם כולם, גם ווקליסטים, גם סשניסטים, יכולים להירשם, ובעצם נוצרים כל מיני שיתופי פעולה. עכשיו אני יודע שאני מפיק, שאני מחפש עוד, אין לי חבר נגן עוד, אני מוצא את זה בסאונד בטר. איזה ביטמייקר שעושה טראפ בלא יודע מה, איפשהו מיאמי. אתה עובד עם פייבר גם? פייבר לגמרי, תשמע, פייבר, סתם דוגמה, עשינו איזה סאונד לטיק טוק, והרקדן שם איזה טלנט כזה, עם לא יודע מה, 20 אלף עוקבים, אמר, אני רוצה לעשות את הטרק הזה כמו זה, ואז הוא התחסות לנו איזה רפ. עכשיו הבן אדם, גם יש לו מבטא וגם לא יודע זה. אמרתי, אוקיי, מה הטקסט? כתב לי את הטקסט, נכנסתי לפייבר, מצאתי ראפר, לא זוכר מאיפה, ב-37 שקלים, אמרתי לו, אחי, זה הטקסט, שלח לי בווקל, פשוט 4 זה. שמנו את זה בזה, וואלה, נשמע... אני יודע שאני כל פעם שאני צריך קריינות, אני נכנס לפייבר, יש לי כבר שמור קריינים קבועים שאני משתמש בהם לדברים מסוימים. אז אני אומר, חשוב להגיד את זה למוזיקאים, שעוד פעם, אפילו בפייבר, אנשים לפעמים מחפש, אני מחפש ביט, באמת, לפעמים אני לא רוצה לשים יותר מ-30 דולר, לאיזה משהו, לאיזה פרסומת קטנה, לאיזה פיפס כזה. נכנס ביט של היפ הופ, וזה יש כאלה שהם מוכרים. אז אני אומר, תתחילו לעלות את הדברים האלה, כי ככה זה עובד, פשוט צריך... זהו, יש כל כך הרבה פלטפורמות, אז כאילו, סאונד בטר ספציפית גם, אני יכול לספר שהם עשו איזה קולאב ענק עם ספוטיפיי, ובעצם אנשים שרוצים שהמוזיקה של... רוצים לעשות מוזיקה, זמרות, לדוגמה, שהן צריכות
איזשהו פלייבק או לעבוד מול איזשהו שיר, אז בעצם גם ספוטיפיי עושים איזשהם חיבורים כאלה דרך סאונד בטר. פייבר, יש פטריון לדוגמה, שזה פלטפורמה מדהימה שבה אמנים יכולים להתאמך מהמעריצים שלהם. יש כל כך הרבה פלטפורמות, ומשהו שאני רוצה באמת להגיד, נסתכל רגע למצלמות, לצופים, שבאמת זו תקופה שכאילו קצת הקרקע נשמטת ולא כזה ברור מה קורה, ואין מועדונים ואין הופעות, אבל קודם כל יושבים פה ארבעה אנשים שעובדים ועושים המון. מישהו פה, מישהו מכם, ההופעות זה איזשהו אפיק למעלה מ-50% מההכנסה שלו, סתם אני שואל כזה. זה היה אצלי מהמקום של הייעוץ הזה הופעות להביא, אבל לא, לא בקטע שאני צריך... אתה יודע שאתה מתקלט גם כזה? אצלי כן. אני פחות מתקלט, אבל אני מניח שאצלו זה... כאילו, אני, מכיוון שאני יושב שם על איזה שני משבצות, מכיוון שאני גם די-ג'יי פעיל, תודה לאל גם היום, וגם נגן, אז לפני כל המשבר שאנחנו חווים כרגע, היו לי בעצם שני אפיקים מקבילים וחופפים ביחד, שזה גם התחום של ההופעות האלקטרוניות והדי-ג'יי, וגם התחום של ההופעות האקוסטיות של ליווי אומנים. אובייסלי, במקרה הזה, שניהם... כן, הנקודה שלי זה, כאילו קודם כל אני גם אמן פעיל על במות, וגם אפיק הופעות, שזה אפיק שכרגע נעצר, וגם מתקלט ומנגן. באמת חלק מהדברים עברו ללייבסטרים, שזה עדיין לא אפיק מספיק יציב בשביל לבסס עליו איזושהי הכנסה, למרות שבאמת יש את הטוויץ' וגם פייסבוק עכשיו הכניסו פאנדרייז כזה, ראיתי שבוילר רום עושים הרבה כאלו דברים, אבל מה שגם אני שומע פה מכמה מקומות, וגם אני רוצה באמת להעיר על המקום הזה, שיש המון המון אפיקי הכנסה למוזיקאים, יש המון המון פלטפורמות, גם לפני שהיו פלטפורמות, אז היה סאונד פיקים שאנשים עשו, והיה במשחקי מחשב, ותחשבו על זה, תיקחו איזה יום אחד שאתם כאילו מנסים לחשוב מתי אתם שומעים מוזיקה באיזושהי סיטואציה. כשאתם בטלפון, כשאתם באיזו אפליקציה, שאתם רואים איזה פרסומת, שאתם ביוטיוב, כאילו בכל מקום יש מוזיקה, בספוטיפיי אתם כל הזמן שומעים מוזיקה, והתחום הזה הוא ממש ממש לא באיזה נפילה. כן, יש מכה קשה לתרבות בקטע של הפרפורמנס, וזה גם בתור, לא יודע, אמן, הקהל פחות באינטראקציה הקרובה אליך, כאילו היחסים בין הקהל לאמן. אבל מה שאני רוצה להגיד זה שבאמת יש שפע מאוד גדול, ורק צריך לדעת לראות את זה, וגם להבין שזה כמו איזשהו מין שולחן כזה, שבעצם אם יש רק רגל אחת לשולחן, וכרגע הרגל הזאת קרה לה משהו, אז השולחן נופל. אבל אם יש לך הרבה רגליים לשולחן, ולא יודע אם נספיק וניגע, אבל יש גם הכנסה פסיבית, ויש עניין של תמלוגים, ויש וקריירה של מוזיקאי, של אמן, יוצר, של מפיק, של יזם, הקשת היא כל כך גדולה, כל אחד צריך מוזיקה ביוטיוברים, והאפליקציות, והגיימינג, והסרטים, והנטפליקס. אני חושב רק שבאמת אפשר לקחת אפילו את הכותרת של הדבר הזה של אפיקי הכנסה, ולהוריד אפילו רגע את המילה הכנסה. אנחנו מדברים לחבר'ה, נגיד שהם גם מתחילים וזה. אנחנו בתקופה כזאת שזה המצב שנוצר, וכאילו תנצלו אותו, כי כל העולם נתקע. זה לא שעכשיו, אתם עכשיו צריכים שלושה חודשים ללמוד תוכנה, ובזמן שכולם אחרים מתקדמים, ואולי תפספסו את הרכבת. כולם תקועים עכשיו, נצלו את זה בשביל להמציא את עצמכם, בשביל... אני כאילו קרא לי כל מיני דברים בקריירה שהחלטתי לעזוב איזה עבודה, וישבתי בבית לפעמים כאילו כמה חודשים. אז סדר, חודש אחד אתה כאילו הולך לים זה, חודש אחרי זה אתה בדיכאון, אבל אחרי זה שלך חודשיים, שמה שנקרא, יצאת מהמדינה, כמו בקורונה, חודש, בשבוע הראשון, הייתי כאילו, אלוהים, מה זה הדבר הזה, כולי זה, אחרי זה שבוע נטפליקס להשלים את כל הסדרות, שבוע שלישי הראש התחיל לעבוד, פתאום התחלתי לדפוק פודקאסטים, זה, השלמתי כל מיני דברים באבלטון שלא ידעתי, כי אני כאילו עם קיובייס וזה, השלמתי את התוכנות וידאו, שבמידה ויהיה לי בעיות הכנסה, אז אני אוכל לעשות את הדברים מהדבר הזה שלא ידעתי. התחילו לעבור רעיונות, שאתה אומר שברגע שהדבר הזה יחזור, ברגע שזה, אני כבר נמצא באיזה מקום הזה שהוא... וזה סופר סופר חשוב, כאילו, להבין את זה שאם אתה לא, תמיד זה מקצוע כזה שחייב להמציא את עצמך מחדש, ועוד פעם, ולרכב על מה שקורה בעולם הזה, והוא כל פעם משתנה.
ואני אומר שכל אחד מהאנשים שצופים בנו ורוצה לעבוד בו, חייב, כי בואו, בסופו של דבר אנחנו גם מדינה קטנה, כמה מפיקים מוזיקליים גדולים יש כאן? זאת אומרת, הפופ התפוצץ פה בשנים האחרונות, יש פה ארבעה שהם עובדים, חמישה שהם עובדים אחרי זה, בים תיכוני יש את הזה. אני אומר, יש כל כך הרבה עוד אופציות לעשות דברים. כן, כל מה שדיברנו עליו הוא שובר את התקרת זכוכית של כאילו, אנשים משחקים במחשב בכל העולם, אנשים שומעים מוזיקה בכל העולם, כאילו, זה בטח לא משהו שידח ובטח שלא משהו שיעצור. וסתם איזו משימה קטנה כאילו, שנראה לי מגניב לעשות בתקופה הזאת, ובאמת שמעתם פה המון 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 דברים, ובאמת גם לזרוק עוד, כאילו, אפשר לעשות סאונד דיזיין, ואפשר להיות סשניסט, ואפשר לעשות קריינות, ואפשר לעשות מוזיקה לסרט, ואפשר בטיק טוק ובטוויץ' והמון המון המון דברים. גם בנושא באמת של ספריות ומוזיקה כזאת, אז גם לפייסבוק יש... פייסבוק גם בונים בעצם איזשהו מין מאגר כזה. דרך אגב, פייסבוק עכשיו התחילו, יש להם... הם חזרו חזק בקטע של משחקים אונליין. אז כל ההזמנות האלה שהם מציקים לך. כן, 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 אז עכשיו כאילו, אז היה להם תקופה בהתחלה של פייסבוק עם כל הפארמוויל שכולם שלחו לכולם כבשים. עכשיו, תודה, איילת, מה אני אעשה עם הכבשה הזאת? אבל אז זה טיפה ירד, אבל עכשיו, בגלל שכולם בבית וכולם בפייסבוק כל הזמן, אז יש המון המון משחקי אונליין מהירים כאלה. אז יש הרבה חברות שאומרו, אוקיי, יאללה, בוא נעשה עשרה כאלה. אז אני יודע שגם אני עכשיו, יצא לי כמה ימים שפתאום בשבוע עבדתי על סאונדים של חמישה משחקים שונים. חלק מהם זה המון ריסקינים של דברים אחרים, וחלק זה מין קופיים כאלה. אני אגיד משהו, אתן לכם ככה טיפ. נגיד סתם דוגמה איך הראש שלי עובד. ראיתי לפני יומיים שאינסטגרם הולכת להביא תחרות לטיק טוק, ובעצם ניסה את זה עכשיו בכמה מדינות בעולם, שהולך להיות ממש כמו טיק טוק, אבל בפורמט של הסטורי של זה. הראש שלי שייך למקום כזה. אוקיי, אם אינסטגרם ופייסבוק עכשיו הולכים, כמו שהם קברו את הסנאפצ'אט, גנבו ממנו את הסטורי, הם הולכים לעשות את זה לטיק טוק, מה זה אומר שזה יהיה אינסטגרם? יהיה לך מוזיקה וריקודים, ויהיה לך את האפליקציה, ויהיה לך את הפילטרים. אז ישר הראש שלי אמר, רגע, הם בטוח הולכים שלב בין העולמות האלה, אני עכשיו צריך לדבר עם החבר'ה שעושים פילטרים שאני מכיר פה מהארץ, ואגיד לו, אחי, בוא נקדים את הזה, בוא נעשה עכשיו משהו שכל הפילטרים שנעבוד עליהם יהיו מבוססים על ביט, והפילטר זז לפי הזה, כי עוד רגע גם באינסטגרם הולכים את הריקודים. והראש, תעבדו ככה בחשיבה, כי יכול להיות שברגע שזה התחיל להתפוצץ, אתה כבר הקדמת את זה, ואתה תהיה הראשון שתייצר את הדברים האלה. ואני עשיתי את זה כל הזמן, וזה עבד לי כל פעם. עשור זה ככה עובד לי. אז אני אומר, זה סופר סופר חשוב. כל הזמן... להיות חלוצי. בדיוק. מה אתה עושה כדי... איך אתה שומר את האצבע שלך על ההדק? זאת אומרת, אתה אומר כל הזמן, שנייה, אני רק אסיים את השאלה. אתה אומר כל הזמן, אוקיי, אני יקדים תרופה למכה, אני אראה, אני אחשוב כאילו, אוקיי, אז הם עשו ככה, ואינסטגרם עושה זה. זה לא יקדים תרופה, אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך סתם דוגמה. מוצא את זה. אני אתן לך, אבל אני אומר, נגיד, לא משנה, גם תחילת שנות ה-2000, רק הגיע הפייסבוק וזה, אני התחלתי לראות שפוליטיקאים פותחים עמודי פייסבוק, שכאילו פתאום הרשתות החברתיות, אחרי שהם נרתעו מהם שנים, פתאום עם זה. אז פתאום לקחתי את כל הקטע שלי של ה... והיה נגיד כל הסיפור של אובמה, הבחירה שלו, שירים של וויל איי-אם, ופה ושם, ורמיקסים. אמרתי, רגע, אם זה מתחיל לקרות גם בארץ, אז הולך להיות לי איזה שוק. והתחלתי, עשיתי שיר לציפי לבני, ואחרי זה עשיתי איזה רמיקס על ההוא, על זה וזה. ופתאום יצרתי איזה דבר כזה, שאני עושה רמיקסים לפוליטיקאים. ועשיתי איזה רמיקס לקדאפי שמאוד יצליח בעולם, ואחרי זה לשימון פרס, ואחרי זה עבדתי בשלוש מערכות בחירות, ומכל אחת עשיתי הרבה כסף, בתור מוזיקאי שעושה רמיקס לפוליטיקאים. אז אני אומר, זה כל ההסתכלות, אתה רואה מה הולך לקרות. אתה אומר, לפעמים גם טוב, תסתכל מה קורה באמריקה, ישראל לפעמים הכל מגיע באיחור אופנתי. כן. תראה מה קורה, תחשוב איך אתה יכול להביא לזה את הוורז'ן כאילו הישראלי, ותתחיל לפעול קצת לפני כולם, וזה כל הזמן פשוט לנסות להיות מעודכן במה שקורה, וכל אחד מהאנשים שנמצא כאן. אני מניח, עושה את זה באופן יומיומי. אני גם רוצה לתת איזה מין טיפ כזה, סוג של משימת קואוצ'ינג כזאת שאוהב לתת. אז באמת, קודם כל, תעשו לכם רשימה של כל הדברים שאתם יודעים לעשות. כל היכולות בעצם שיש לכם. אם זה, אני יודע לנגן, אני יודע לשיר, אני יודע, לא יודע, לתכנת מוזיקה, כאילו, זה, אני יודע להפיק, אני יודע להקליט, כאילו,
כל מיני, כאילו, הסקילים כזה שיש לכם. ואז תעשו עוד רשימה של כל האופציות האלה באמת שאתם יכולים לעשות עם הדבר הזה. אני יודע לנגן, אני יכול להיות סשניסט, ואני יכול לעשות את זה גם מרחוק. אני יודע, גם כל דבר שאתם יודעים אתם יכולים ללמד, אגב, שזה גם המון, המון שיעורים בזום היום קוראים, או בהוראה של מוזיקה זה גם איזשהו נושא. אני יודע לתכנת, אני יכול עכשיו, לא יודע, לקחת חלק בהפקה ולתכנת את הביטים. אני יודע לשיר, אני יודע לזה. תעשו לכם רשימה של כל הדברים שאתם יודעים לעשות. כל הדברים שעכשיו אולי גם בפאנל הזה שמעתם, וכל מיני אופציות שקיימות, ותעשו את החיבורים האלו בין, תעשו לכם עוד רשימה שלישית של מה אני יכול לעשות עם הדברים שאני יודע ועם הדברים שכרגע קורים, כי באמת מעבר להפיק הגדול הזה של הופעות שכרגע נעצר, ובצער רב, ובאמת זה מכה גדולה לתרבות, יש המון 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 דברים לעשות, ואם תהיו סיסטמטיים וקונסיסטנטיים ותהיו יצירתיים, תגלו צרכים, תנצלו הזדמנויות ותיצרו הזדמנויות, אז בעצם אתם יכולים ממש, אתם פשוט יכולים להמציא את עצמכם ולגלות אפילו שאתם, לא יודע, עוד כמה זמן לעשות משהו שבכלל לא חשבתם שאתם יכולים לעשות, מתוך זה שיש לכם איזשהו סקיל סט ומתוך זה שיש עכשיו איזשהו הזדמנות שצצה. לא יודע, זה נראה לי איזו משימה מגניבה כזה שאפשר לצאת מפה. אני רוצה להוסיף על מה שעומר אמר, אני רוצה לחזק את הנקודה שלך. אני, כשאני הייתי בסוף הלימודים שלי, אני באמת לקחתי את מה שהייתי הכי טוב בו בזמן הלימודים. אני הייתי טוב מאוד בסאונד דיזיין. זה משהו שהיה לי יחסית קל בלימודים. יחסית לאנשים אחרים, אני הייתי מאוד מאוד טוב בכיתה. בכל מה שהיה בסינתזה מודולרית, אז שלמדתי עם יחזקאל. מוזיקה לסרטים ומידי מוקאפס עם חגי ואת הדברים ב-BPM. הייתי מאוד מאוד טוב בזה, אז בגלל זה הלכתי לתחום הזה. הלכתי לתחום שאני, בבסיס שלי, היה חזק אצלי מראש. אז זה עזר לי להיות מעל מוזיקאים אחרים שאמרו, יאללה, אני אעשה את זה על הדרך, נראה. אני חושב שיש המון המון כוח כשאתה הולך על משהו, ללכת עליו בקודם כל, don't half cock it, כאילו, תלך עד הסוף, וגם תלך במה שאתה חזק בו, כמו, אם אני יודע לנגן ממש טוב, אז בוא תתרכז, כאילו, תיקח דברים, או תלך על דברים שהם play to your strength, כאילו, שהם הולכים עם זה. מודעות עצמית, שיותר חשוב מאוד. כן. ששואפים להצליח בתעשייה, בספק. כן. וחשוב גם שתהנה ממה שאתה עושה, כי אם אתה לא עושה את זה באהבה, זה יצא מאפן. גם רך לסיכום של כל חברי הפאנל פה. נראה לי שניקח עוד איזה כמה שאלות של החבר'ה שצופים בנו, ואחרי זה אולי נעשה איזה דבר סיכום ונסיים. אז טוב, הנה יש לנו פה שאלה מעילה. היא שואלת, מה צריך בתכלס כדי להתחיל למכור בארטליסט או ספלייס? זאת אומרת, גם אם יש לך קטע אחד, האם אפשר למכור אותו בארטליסט לצורך העניין? מניח שזה שאלה עליי, אז אני אענה. אז בארטליסט באמת המחלקה של האינטרנל, של האין-האוס פרודיוסינג, פרודיוסרס שמייצרים עבור ארטליסט, מתוך ארטליסט, זה משהו שהוא, זה משהו שיותר מחפשים אנשים מסוימים שיש להם איזשהו סיגניצ'ר, שכרגע צריכים במאגר. אני בגלל שהכירו את המוזיקה שלי ואת הדבר שאני מביא בהפקות שלי, שזה באמת פיוטשר בייס, או בכלל משהו שהוא יותר פיוטשריסטי, גם אם זה בפיוטשר טראפ או פיוטשר פאנק, כאילו, יש לי איזשהו משהו, בגלל שאני אולי גדלתי על דברים שהם יותר בני זמננו, אז איזשהו משהו שהוא יחסית חדש, וזה משהו שמאוד היה צריך שם. אז זה בנוגע כאילו, צריך להיות טוב אולי באיזשהו ז'אנר, או להביא איזשהו וייב שלך מסוים, בשביל שירצו אותו. וזה פשוט אומר לעשות מלא מוזיקה ולעשות את הדבר שלך. כן, יש מחלקה של האקסטרנל, שזה לדעתי יש באתר, אפשר למצוא. יש שם מייל ויש שם דרישות. ופשוט לשלוח מוזיקה, וזה מגיע לקיורייטורס. לא יודע איך אומרים, עוצרים, תמיד אני אומר, עוצרים מוזיקליים, עוצרות, זו מילה שאני תמיד לא יודע איך
פלייליסט קיורייטור, אני לא יודע איך לתרגם את זה, אבל זה נראה לי, אם זה מובן. והם בעצם כאילו עובדים על ה... הם שומעים את הדבר הזה, הם בודקים אם זה מתאים לקטלוג, וזה משהו שפשוט אפשר למצוא מייל באתר, ולשלוח מוזיקה, לשלוח EPK, לשלוח תיק עבודות, לשלוח שיבינו מי אתה ואיך אתה נשמע ומה אתה עושה. ואם זה מתאים, עוד פעם, אני לא מתוך החברה של ארטליסט, זאת אומרת, זה לא איזה מייל שמגיע אליי או משהו כזה, אז אני גם לא יכול כאילו כל כך להביא איזשהו קונקשן ברמה הזאת, אבל זה מגיע לאנשים, ואם אתה עושה מוזיקה שמתאימה להם והיא טובה, אז זה לגמרי מחזירים לך מייל ומשם זה ממשיך. עוד פעם אני יכול לומר שדברים כאלו, גם אני מכיר אנשים שעושים מוזיקה לפייסבוק ומתפרנסים מזה ועושים מוזיקה ליוטיוב. בעצם יש המון קטלוגים כאלו אינטרנטיים של רויאלטי פרי מיוזיק, שבאמת צריך לעשות מוזיקה ולהביא איזה וייב, איזה ז'אנר בצורה well produced, ומשם אפילו, זה לא משנה איזה, לאן אתה פונה, כמובן שהארטליסט זה פלטפורמה מדהימה, ופלטפורמה שהיא פה בארץ, והיא היי-אנד ושווה להיות חלק ממנה. זה אני יכול לומר. נראה לי שיש לי זמן ממש לשאלה האחרונה. יהיה לך מה להגיד עוד? כן, פשוט כי נאמרה פה המילה ספלייס, אז אני סטפ אין. בכל מה שקשור ללמכור קטע, ממש קטע לספלייס, או להציג אותו בפלטפורמה, אז התשובה המיידית היא לא, כי ספלייס לא כל כך משחררים קטעים שלמים, כמו ארטליסט לדוגמה, לשימוש. יותר מתרכזים בתחום של סאמפלינג ולופינג. כן, יש תחום מאוד ספציפי שנורא נורא גדל עכשיו בספלייס, יש לו ביקוש מאוד גדול, נקרא Song Starters, שזה בעצם כמו לופים, או קשה לקרוא להם לופים, זה לא ממש לופ, זה בעצם קטעים של 45 שניות, דקה של ממש אינטרואים שלמים של קטע, או קטע ממש בשר שלם של קטע שאפשר לקחת אותו ולהשתמש בו. בכל מה שקשור לאיך להגיע לעשות דבר כזה, זה יותר רלוונטי לעניין של היצע וביקוש. כדאי שתבדקו איזה לייבלים עובדים בספלייס, איזה לייבלים מתאימים ספציפית לסגנון שאתם מייצרים, ותפנו דרך הערוצים האלה. אם יש מפיק או יוצר שמתמחה בסגנון מאוד מאוד מסוים, יש לזה יותר, בוא נאמר, ביקוש מאשר בן אדם שהוא קצת רחב. עדיף שהאדם יהיה מאוד מקצועי בתחום מאוד ספציפי, והרבה מאוד יוצרי חבילות מחפשים את האנשים האלה שמתמחים בדברים האלה. מגניב. טוב, אז יש לנו זמן לשאלה האחרונה, והיא מופנית לעודד. אז דיברנו במהלך הפאנל על תיק עבודות באמת, וכמה הוא ממש חשוב, במיוחד בתחום של מוזיקה לגיימינג. איך, ממה מורכב תיק עבודות? איך הוא פרוס? איך הוא... אוקיי, קודם כל, התיק עבודות שלך הוא תיק עבודות אונליין, אוקיי? התיק עבודות שלך חייב להיות נגיש, הוא חייב לראות טוב, הוא חייב להיות טוב, והוא חייב להיות, הייתי אומר, אדפטיבי בצורה מסוימת. אז מה שאני עושה, אתה רוצה שיהיה לך אתר שמרכז את התיק עבודות שלך, שיקלול בפנים את הדוגמאות הכי טובות של מה שאתה יכול לעשות. אם אתה רוצה להתרכז במוזיקה, אז אתה רוצה שזה יהיה ברור שקטעים מסוימים, אוקיי, הנה המוזיקה שאני יכול להלחין, הנה היא מגוונת, זה middle ages, RPG, epic כזה, אוקיי, זה לא יותר לקאז'ואל, זה דברים שיותר ילדים, זה דברים ש... הנה אני מגוון, הנה אני יכול לעשות את זה, אני יכול לעשות את זה, אני יכול לעשות את זה. לקטלג גם לפי moods או דברים כאלו, זה גם מאוד חשוב, מעבר גם לג'אנרים. אתה יכול, אפשר. כאילו epic, energized. אפשר. אבל אתה רוצה בעיקר כאילו שיהיה לך, שזה יהיה מגוון, זה יהיה מקוטלג יפה, שזה יהיה נגיש וזה יהיה ברור. אתה רוצה שהדברים הטובים יותר יהיו למעלה? אתה רוצה שהוא יהיה עדכני, זאת אומרת, אתה לא רוצה להזניח את התיק עבודות שלך?
ואני לא יכול to stress this enough. זה חייב להיות נגיש, זה חייב להיות אונליין. אף אחד לא הולך להוריד את הקובץ וידאו MP4 שלך ששוקל 180 מגה למייל. אף אחד לא יעשה את זה, אף אחד לא יפתח. הוא יראה את המייל ויגיד, לא. זה מה שיקרה. זה מה שאני עושה. וזה מה שהם מפיקים, זה מה שהפרודוסרים עושים, זה מה שהחבר'ה שרוצים להסתכל על התיק עבודות שלך עושים. אין להם זמן. זה חייב להיות נגיש עכשיו ורלוונטי. יוטיוב נגיד, קליק וזה כבר... זהו, אז כל הדברים שיש לי באתר שמסודרים בצורה יפה, האתר זה הדבר האחרון שאני משתמש בו, דרך אגב. כשאני פונה לאיזשהו לקוח או לאיזשהו עבודה, מה שאני עושה זה, אני מנסה לחשוב מה הכי רלוונטי למה שהלקוח הזה כרגע פרסם, או מה שהלקוח הזה כרגע מחפש, ואיזה דוגמה מתוך התיק העבודות שלי, אני יכול לשלוח לו שהוא יראה את זה, ויגיד, אהבתי. זה מה שאני מחפש. להתאים את הקורות למשרה ש... להתאים את מה שאתה שולח. אתה רוצה לשלוח לו אחר כך דלי של תיק עבודות מרשים שעשית, אבל אתה לא רוצה שהוא עכשיו יתחיל לחפש את מה שרלוונטי אליו. אז מה שאני עושה, באמת, אני שואל אם כאילו לקוח כתב שהוא עושה עכשיו משחקים לילדים ודברים מתוקים עם ארנבים, אז אני לא אשלח לו את הטרק האפי שלי, של מוקאפ של סקיירים שעשיתי בתקופת הלימודים. ודרך אגב, אתה לא חייב להיות בחור עובד כרגע כדי שיהיה לך תיק עבודות מרשים. אתה יכול שכל התיק עבודות שלך יהיה מבוסס על מוקאפים או על רידיזיינינג לדברים מפורסמים שעשו. כל אתה לא גונב מוזיקה, כן? אתה יכול כאילו לקחת וידאו גיימפליי מאיזשהו משחק נחמד שעשית, או משחק שאתה פשוט משחק, לשים אותו על מיוט ולעצב את הסאונד אפקטים לכל מה שאתה רואה שם, או לעשות את המוזיקה. אז גם לא הרווחת את זה. הלקוח לא בהכרח מכיר אפילו את המשחק. וגם אם הוא מכיר, אתה רושם את זה, היי, זה רידיזיין שעשיתי למשחק הזה, הנה, זה מה שאני יכול לעשות. ללקוח לא אכפת שזה לא, בכך לא אכפת לו. שזה לא ג'וב אמיתי, אבל זה עדיין מוזיקה מקורית וסאונד מקורי שהכנת. זה מציג את היכולות שלך. כן, זה גם, אני רוצה להגיד שזה גם אחלה משימה יצירתית, לעבוד מול איזה וידאו. לא דיברנו כמעט על היצירה בפאנל הזה, זה גם פחות היה הפוקוס, אבל זה גם משהו נורא מגניב, וגם באמת בעניין של תיק עבודות. אני זוכר שהייתי לוקח פרסומת של אפל ופשוט עושה לה מיוט, ובאמת עושה לה את עושה לה סאונד. וגם באמת, משהו שמאוד חשוב זה להיות מקוריים. לא יודע אם זה תמיד חשוב בעולם הגיימינג או בעולם שלך. לא בכך. לפעמים אתה רוצה להיות בדיוק לפי מה שצריך. כן, זה אבל... מאוד תלוי בלקוח. אתה צריך להיות טוב. זה צריך להישמע מלוטש. אתה צריך שזה יישמע מקצועי. Well produced. כן, אבל הרבה פעמים מרגיש לי... זה צריך לשמוע מיליון דולר. הרבה פעמים מרגיש לי שכאילו בסופו של דבר מחליטים אם לקחת אותך או לא לקחת אותך, כי יש עוד הרבה אנשים שיכולים לעשות כל מיני דברים, אם אתה מביא איזשהו אדג' כזה, באמת בנושא של המידל איסט, שזה משהו שלא היה בספלייס וזוהה פה איזה צורך, באמת בעולם הזה של הגליץ' והפיוטשר הזה, של איזושהי הפקה שהיא אולי קצת חסרה, ובעצם למצוא את הצורך הזה, ולהיות מודעים לזה כשמגישים תיק עבודות או כששולחים מייל או משהו כזה. כן. מעולה, תודה רבה על התשובות המעולות. נראה לי שנסכם בזאת את הפאנל. אתנו פאנל מכובד וטוב וארוך. אז תודה רבה לכם, חברי הפאנל, שהצטרפתם אלינו ונתתם מחוכמתכם ותבונתכם. תודה לאופיר מוניץ על התמיכה הטכנית ולליאור אלון על הצילום. אני הייתי עומר, מכללת BPM. נתראה בהמשך. נתראות.